בוקר טוב ישראל, בוקר טוב עם ישראל היקר, שהחיינו, שהחיינו להגיע לכאן לאולפן בקריית אתא שתי דקות מהבית ויש פקקים, שהחיינו עם כל העצבים וכל הדברים, איזה כיף, ארץ צדוק, בוקר טוב. בוקר אור בועז, בוקר אור, איזה שבוע נפתח לנו, איזה כיף, אתה יודע, שבת, בית כנסת, פעם שנייה בועז שאני בבית כנסת, בשבת, מאז, אני לא יודע, די הרבה חודשים, כולל כל חגי תשרי שהתפללתי ברחוב. מה זאת אומרת? שנה, ארץ, שנה. שנה, כן, לא, אני לא זוכר מתי אסרו את בתי הכנסת, מאז אני לא שם. אבל תשמע, שבת שנייה כבר שאני בבית כנסת, והבית כנסת מתמלא משבת לשבת, תחת התו הירוק, כזה תענוג, ואנשים לא מבינים מה קורה פה במדינת ישראל לעומת העולם. פשוט לא מבינים, אנחנו חוזרים לחיים. אצלנו בבית צחקנו, כאילו, אני תמיד, עד לפני שנה, מגיע לתפילת ערבית ביום שישי, בשבת, זאת אומרת, בבית הכנסת, ואני מגיע תמיד, אתה יודע, מתעצבן בבית שפספסתי את לך דודי, וזה, כי אני אוהב לשמוע את השירים, את הכל. ושבת שנייה ברציפות שאני מגיע לפני ידיד נפש, אצל אשכנזים, מי שמכיר את הסרט התפילה הזה, הרבה לפני המצופה, מסתכלים עליי ככה, אתה יודע, אבל הנה, זה... הקורונה עשתה לנו רק טוב. אתה יודע, צריך להסתכל תמיד על, על, על חצי הכוס המלאה, אבל הרבה דברים מעניינים, והנה אנחנו חוזרים לחיים, וזה מה שחשוב, ארז. כמובן, בתוכנית כאן לא מעט פוליטיקה, וננסה לבדוק, באמת, אני עושה עם עצמי חושבים איך בנט מקים ממשלה, ולא צריך לעבוד קשה בשביל להבין שבנט לא מקים ממשלה. אבל אחר כך אנחנו נבדוק גם את הסוגיה הזאת, במיוחד לאור הדברים שלהם אתמול, לכן אני ככה עוד מחדד את זה, אבל גם לפני כן, עוד מעט נעסוק גם בזה, אבל אנחנו רוצים קודם כל להבין מה קורה, למה היו לי פקקים בבוקר, למה אני ואתה אחרי התוכנית יכולים ללכת לשבת פה לשתות קפה במסעדה, בבית קפה, תענוג, נפלא, ולי יש תו ירוק. לך יש תו ירוק, חצי מדינה עם יותר עם תו ירוק. ובוקר טוב לאלי ביטון רוזן שלנו. בוקר אור בועז, בוקר אור ארז, מה שלומכם? בוקר טוב. אז בסדר, מירושלים, גם ירושלים שכל כך זקוקה לחזרה לשגרה. אני ואתה מכירים שם לא מעט מקומות, וישבנו לפני הקורונה, ועכשיו, אופ, הכל היה סגור. אבל הנה אנחנו חוזרים לחיים, בוא תעשה לנו סדר, מי חוזר, מה חוזר, איך חזרו הבוקר. חוזרים לחיים לגמרי, אנחנו מדברים היום על הפעימה השלישית שיוצאת לדרך, ולמעשה היום אין תחום שהוא סגור, וכלל הדברים חוזרים עם מגבלות, על פי הכללים הבאים. התקהלות, קודם כל מותר 20 במבנה סגור ו-50 בשטח פתוח באופן כללי, בכלל התחומים. במקום הפועל בקו ירוק, אפשר להכניס גם מעבר לכך, למשל במסעדות, ניתן להכניס עד כ-100 אנשים בתוך חלל סגור, בתנאי שכמובן הם או מחלימים מנגיף הקורונה, או מחוסנים יותר משבוע במנה השנייה, לאחר שבוע במנה השנייה. כמובן שהכללים עדיין לא חלים על ילדים מתחת לגיל 16 שאינם מחלימים. יש אפשרות כבר לקבל קהל במקומות בהם לא היה ניתן עד כה. התו הירוק יחול גם על משתתפי ניסוי החיסון של המכון הביולוגי שלנו, הישראלי, גם עליהם הדבר הזה כמובן חל. אין הגבלה יותר על נוסעים ברכב פרטי. וכמובן, החינוך היום חוזר מכיתות זין עד י'. יוכלו לחזור כבר ללמוד בבתי הספר. גם פתיחת מוסדות להשכלה גבוהה, כל האוניברסיטאות והמכללות, גם כאן יש הסרת הגבלות, גם פנימיות, גם בחינוך הבלתי פורמלי, תנועות נוער, כל הדברים הללו כרגע נמצאים תחת חזרה. אולמות וגני אירועים, תפוסה של עד 50%, אך לא יותר מ-300 אנשים. יש כמובן עכשיו גל של חתונות עד לתחילת ספירת העומר. זה מביא לנו כמובן הרבה מאוד שמחה. מסעדות, כפי שאמרתי בהתחלה, לא יותר מתפוסה של 75%, עד 100 אנשים במקום סגור, עם תו ירוק או מחלימים בלבד. מי שעדיין אינו תו ירוק או אינו מחלים, בשטח פתוח
יוכל לשבת עד 100 אנשים, לא יותר, שמירת מרחק של לפחות 2 מטרים בין שולחן לשולחן. מלונות, כן. עדיין ניתן להפעיל את חדר האוכל, מגבלת כמות, כמו מסעדות, שלא תעלה על 50%. אירועי תרבות, ספורט וכדומה, מגבלת כניסה של עד 500 אנשים במקום סגור, ו-750 אנשים במקום פתוח, ואולם או אצטדיון עם מעל 10,000 מושבים, יהיה ניתן להכניס עד 1,000 אנשים במקום סגור, ועד 1,500 אנשים במקום פתוח. רגע, שנייה נמשיך איתך, אני רק רוצה להתקן, התמונות שאתם רואים על המסך, חברים, זה לא לייב, זה ארכיון, אם אתם רואים שם לא מסכות, אולי עדיף בכלל לא לשים את זה, כי זה מבלבל את האנשים. זה לא המציאות כרגע בשטח. סוגיית מגרשי הכדורגל, כי כולם מדברים על זה, גם ארז, גם הלל, וראש הממשלה אמר שאוטוטו הקהל יחזור למגרשים. דיברת על 1,000 איש, אז אני, מי ש... אני יודע, מכבי חיפה, אתמול מכבי פתח תקווה, מכבי חיפה הפסידה, אבל הצטדיון של 30,000, ומדברים על להכניס 1,000, זה כמו לא לעשות שום דבר, זה אפילו לפעמים נראה הרבה פחות טוב מהרק אפילו. כי לראות אנשים זרוקים פה ושם, איזה... עכשיו, הסיפור הוא כאן, לדעתי, ארז, הוא סיפור כלכלי. הוא לא, אף אחד לא אומר את זה, אבל אני בעבר הייתי בניהול של קבוצת כדורגל בליגת העל, ולכן אני קצת מכיר את התחום הזה של המגרשים, ואני אומר לך, ארז, הסיפור הזה הוא לא סיפור קורונה, הוא סיפור כלכלי. לטעמי, לדעתי, אני אומר את דעתי בלבד. משטרת ישראל יש לה בעיה להחזיר עכשיו מאות שוטרים להבטיח כל משחק, ולדעתי זה הסיפור. באצטדיונים, משחק של, רק בשביל להבין, סדרי גודל של 1,000 איש צריכים להיות סביב אצטדיון, אם זה חברות הבטחה והשוטרים. אתה מכיר את כל הסיפור הזה של החניונים ובחוץ וכניסות ושמירה בפנים ובחוץ ובמעברים. אצטדיון כדורגל זה לא צחוק, ולהבטיח 30,000 איש או 20,000 איש במקום סגור, זה כמות אדירה של שוטרים, מאות שוטרים. אני לא בטוח שמשטרת ישראל עכשיו שפרוסה באכיפת הקורונה ברחבי הארץ, בניגוד לכל השנים הקודמות, זו שנה מוזרה גם למשטרה. אני לא חושב שיש לה את כוח האדם הזה לאצטדיונים, ולדעתי שם הנקודה, ולדעתי פה עושים את החשיבה. אני אומר רק את דעתי, כך נראה לי. כן, אפשר אולי להביא חברות אבטחה פרטיות במקום... אין בעיה, תשלם מיליון שקל, ובוא נראה אותך עושה את זה. הקבוצות לא יכולות לעמוד את זה. פה רציתי לשאול, מי מממן את המשטרה? קבוצות. הקבוצות? קבוצות. אז מימון חברת אבטחה במקום מימון משטרה יהיה... לא, משטרה לא נותנת, אין דבר כזה. חברת אבטחה לא יכולה לבצע במגרשים את עבודת המשטרה. חברת אבטחה לא יכולה לתת דוחות. מישהו חוסם כביש וחונה על מדרכה לפני אצטדיון. חברת אבטחה לא יכולה לפנות מתפרים מהמגרש, אתה יודע, למעצר. זה אופרציה שלמה, תאמין לי, אני כל כך מכיר את זה, כי כבר ישבתי בישיבות לא מעטות כאלה עם המשטרה ועם חברת אבטחה. לפני כל משחק יושבים במשטרה, עושים את הפריסה ואת הסדר הנכון, מאיפה נכנסים, איפה סוגרים, מה מותר, איפה נכנס אוטובוס השחקנים, האוהדים איך נמצאים, יש לכל פסיק באצטדיון ומחוצה לו תשובה ומבנה מסוים ומסודר, כן. וכל משחק בפני משחק מאשרים. אני רק אתן לך סתם דוגמה, בתר ירושלים בני סכנין, תבין כמה שוטרים יש במשחק הזה, במיוחד אם הוא בדוחה, בסכנין. אז אני חושב שיש פה בעיה יותר של הערכות, בתוספת לסיפור הזה של הקורונה שתופס את המשטרה. יכול להיות, ועדיין נתניהו אמר שהוא מדבר עם יושב ראש ההתאחדות על לפתוח... כן, דיבר איתו גם, הוא ברור, יש מהלכים, אבל אנחנו צריכים להסתכל על הכל, ארז, אנחנו בכיוון הנכון. אני חושב, דרך אגב, שיש לנתניהו ניגוד עניינים בעניין הזה. הוא עד ביתר. לא שהוא עד ביתר, ראיתי אותו משחק ככה על החוף עם נערים ערבים, אתה רואה איך הוא מכדרר בכדור, אתה רואה איך הוא בועט, יש לו ניגוד עניינים. בגלל זה הקבוצה שלו נראית איך שהיא נראית. טוב, אבל אלל, מה עוד? יש איזה עוד חדש, עוד משהו שאנחנו הולכים לקראתו? מבחינת כמובן הטיסות, שזה גם משהו שהיה הרבה מאוד בשיח בתקופה האחרונה, אז החל מהיום כ-1,000 אזרחי ישראל יוכלו להיכנס ארצה, ובהמשך השבוע אנחנו כבר נעלה לכמות של כ-3,000 בני אדם. טיסות יפעלו ארצה מניו יורק, פרנקפורט, לונדון, פריז וקייב. בהמשך הממשלה צפויה לאשר גם את יעדי טורונטו מקנדה כמובן והונג קונג. כל הדברים הללו כמובן בהתאם או לתו ירוק, וכמובן צמיד אלקטרוני, מלונות בידוד, כל הדברים הללו בהתאם כדי לשמור על בריאותינו,
כדי לא להחליף עוד מוטציות, יש שם הקפדה יתרה, גם של רשות האוכלוסין, משרד התחבורה, משרד הבריאות, וכל הדברים הללו, עושים מאמץ מאוד מאוד גדול, שעד ליום הבחירות, כמה שיותר ישראלים יוכלו לחזור ולממש את זכותם הדמוקרטית. לחזור ולממש, הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה לכם, בשבוע חשוב, טוב. שבוע טוב, ארז, לפני ההפסקה, רק חשוב לציין, ובאמת להסתכל על הדברים האלה כמו שהם. אנחנו, ברוך השם, במצב נפלא. לגמרי. מצב נפלא, ראיתי את הטור, את הכתבה, או את הכותרת, ראיתי את בנט ככה, כותב העם שלנו פצוע, וצריך לאחד את הקרע. אני לא יודע לאיזה פצעים הוא מדבר, ואיזה קרעים, יש שמאל וימין כאן מיליון שנה, וזה ימשיך להיות גם עוד מיליון שנה, דעות שלא יכולות להתחבר. אתה יודע, בעד ארץ ישראל, יש להם מה נגד ארץ ישראל, מדינת, מדינת כל אזרחיה, למדינת העם היהודי בלבד, זה קרעים, אתה יודע שזה... ולבוא ולהגיד שהעם פצוע ולא מאוחד, רק בגלל שאתה רוצה להיות ראש ממשלה, מאוד לא אהבתי את הדברים האלה של בנט, זה לא מתאים, לפעמים צריך לדעת גם בפוליטיקה לעשות הסטופ, ולשים את האמת על השולחן, לא מקבלים מנדטים עם המצאות. חשוב להגיד את זה, העם הזה מאוחד, תמיד הוא היה מאוחד, ושים לב מה קורה, אנחנו הראשונים בעולם לצאת מהקורונה, שמענו קודם את שי במבזק, שמעת, ניו זילנד שפה כל הכותבי ספרים למיניהם מדברים על כך שבוא נלמד מהם, עכשיו הם, היום הבוקר הם יצאו מאוד סגר של שבוע, ואיך אומר לנו שוקי שמה, מקרה אחד ואנחנו חוזרים חזרה, שם זה הרבה יותר גרוע, אתה יודע, שמה על מקרה מחזירים את הסגר. זה מחבר אותי למה שאני אומר כבר תקופה ארוכה. אתה אומר, העם פצוע, זה גם העם רעב, העם סובל, אז העם לא סובל והעם לא רעב בו, אז ויש את המענקים ויש את דמי האבטלה והחלט, ואנשים חיים בקורונה, והנה אנחנו יוצאים מהקורונה לפני כולם, ואני רק אזכיר את ה-37 מיליארד שקלים, בו אז רק רווח מהחיסונים המהירים האלה לפי בנק ישראל, וזה עוד לדעתי פחות ממה שבאמת אנחנו מרוויחים. בסך הכל מצבנו, ברוך השם, יחסית לעולם מצוין, וצריך להגיד את זה. וכמו שאתה אומר, תאמין לי, היו תקופות עם כיתוב הרבה יותר... תגיד לי רגע, סליחה שאני כותב אותך לפני הפסקה, מה כתוב לנו על התחזית שם בירושלים על המסך? תחזית בירושלים, 1-6 מעלות גשום. לא יודע, חברים בירושלים, השלג היה לפני שבועיים. להתעורר, להתעורר, להעיף, יותר טוב. לא משהו, כן. טוב, אנחנו נצא להפסקה קלה ומיד נשוב, סדרה של רעיונות. אחלה רעיונות יש לנו היום, מיד חוזרים. בוקר טוב ישראל, חזרנו חברים יקרים, מצטרף אלינו חבר הכנסת ניר ברקת, מהרגועים ביותר שיש בפוליטיקה הישראלית, בוקר טוב. בוקר טוב, בועז וארז, מה שלומכם? בסדר, שומעים את החיוך בדיבור, אני חייב לומר לך, כן, הנה, אני חייב לומר לך, תקשיב, באמת, לא תכננתי, אבל ככה נזכרתי. לפני כמה ימים ככה דיברנו כמה חברים על איך נראית דמות של מנהיג, ואז כולם אומרים, תראו את נתניהו, היחידי בפוליטיקה, וארז, אתה תסכים איתי, שתמיד רגוע וצוחק, ולא משנה איזה רעיון, ראית גם אצל יונית, צחוקים וזה, תמיד רגוע, רגוע, אתה לא רואה את האיש הזה מתעצבן. ובאמת, כל מי שאנחנו מכירים, ארז, עצבנים, גם באולפן אצלנו, וגם זה, תמיד אתה רואה, ופתאום אני נזכר שיש עוד אחד כזה, ניר ברקת, בחיים שלי לא ראיתי את האיש מתעצבן, לא ראיתי אותו זוהם, הכל בכיף, בנוחות, בסבירות, וגם אף פעם לא תקבל ממנו איזה הודעה, מה כתוב ככה או ככה, בחיים לא נתקלתי בזה. תקן אותי אם אני טועה, ניר. תראה, אנחנו יזמים, אנחנו אנשים אופטימיים, רואים תמיד את הצד הטוב, וזה טבע. האמת היא שככה היה לי בעסקים, בצבא, בעיריית ירושלים. וגם עכשיו, אתה יודע, אני מסתכל, יש לנו מדינה מדהימה, באמת מדינה מדהימה. אז יש המון רעשים, אתגרים, ברור. אבל כשאתה מסתכל ומסתובב, אני אתמול הסתובבתי בצפון, בגבול לבנון, ונפגשתי עם חיילים, לראות אותם, אתה יודע, זה כיף, זה... יש לנו באמת עם מדהים. ואני בן אדם מבסוט מהחיים. אבל אתה שומע, אתה רואה את נפתלי בנט, סוף שבוע, ישראל היום, אני חושב, עם... ישראל היום. קראתי רק את הציוד של בנט. אני חבר את העם הקרוע והפצוע. איזה פצוע ואיזה קרוע? יש לנו עם קרוע? כתבתי טור על הסיפור הזה. יש מחלוקות בין ימין ולשמאל תמיד, מעולם תמיד זה כך היה וככה זה יהיה. יש איזה פצע שאנחנו לא מכירים, ניר ברקת? תראה, כשהייתי ראש העיר ירושלים,
היה לי קואליציה מתוך 31 חברי מועצה, 30. כלומר, מקיר לקיר. ושם באמת ישבנו, ימין ושמאל, וחילונים וחרדים, וחיפשנו את המחנה המשותף, שהוא מאוד מאוד רחב. לקראת בחירות אנשים מחדדים את ההבדלים, את הפערים. אתה יודע מה, במידה מסוימת לגיטימי לקראת בחירות. אבל האתגר זה לדעת שיש יום אחרי, וצריך לעבוד ביחד יום אחרי. והאמירות של חרמות, של סער את בנט, או לחליפין, רוטציות וכל מיני תנאים. חברים, תציגו בה למה אתם טובים, למה אתם באמת יודעים להביא טוב לעם ישראל. ובסופו של דבר, בינינו, בועז ארז, האתגר שיש לנו נכון היום, פחות משלושה שבועות לפני הבחירות, זה באמת מי הוביל את מדינת ישראל. ובשורה התחתונה יש רק שתי חלופות. זה לפיד ונתניהו. וכל השאר יצטרכו להתחבר או לנתניהו או ללפיד. אין אמצע. אין אמצע בדבר הזה. זה שתי תפיסות עולם. תשמע. ואני חושב שהציבור רוצה הכרעה. כן, תשמע, ניר, אני בדרך לפה ככה שומע רדיו מזפזפ בין התחנות. בכל התחנות כמעט מדברים על האפשרות של, על הדיבור במפלגות, הם קוראים לזה המרכז שמאל, אנחנו יודעים שאין מרכז, יש או ימין או שמאל. הם מדברים על האפשרות הזאת של לתת לבנט את הרוטציה הראשון כדי שיבוא למחנה שלהם ולא ישלים לנתניהו 61. זה אפשרי לדעתך? כולם מדברים על זה, זה הדיבור. אז בואו נראה מה היה מורכב הממשלה הזאת. יש שם את לפיד, את מרץ, את מפלגת העבודה, את גדעון סער, שבתכלס האוריינטציה, הרוב שם זה שמאל. עכשיו, בסבירות מאוד מאוד גבוהה, הקואליציה הזאת שבראשה עומד לפיד, כי היא המפלגה הגדולה, או מפלגה גדולה, מה היא תעשה? היא תוכל לעשות שינויים ורפורמות, ולהילחם מול האיראנים, כמו שעושה ראש הממשלה נתניהו. הוא ידע לדבר עם האמריקאים ולא לעשות ויתורים, כמו שנתניהו עמד בתוקף בתקופתו של אובמה. הם ידעו, הם יעבירו חוקים, חוק ההתגברות, פסקת ההתגברות, הם יעשו רפורמות במערכת המשפט. הרי חברים, אתם מבינים שכל מה שחשוב לנו בימין לא יקרה עם לפיד, סער וגדעון, ומרץ יפעלו ביחד. אין לזה שום סיכוי. ולכן, אני אומר, לכל איש ימין, הוא צריך להבין שיש רק שתי חלופות. אוריינטציית שמאל בראשותו של לפיד, או אוריינטציית ימין בראשותו של נתניהו. אין באמצע. וכל מי שרוצה יציבות, אתה יודע, אנחנו דיברנו על כלכלה בפעם האחרונה שדיברנו, בואי, לברז. כן. כלכלה צריכה יציבות. היא צריכה לדעת הציבור, המשקיעים, רוצים לוודא שהתפיסה היא תפיסה אחת, ליברלית כלכלית, כפי שהובלנו, כפי שהוביל נתניהו והתפיסה של הליכוד בשנים האחרונות, וגם בשביל יציבות, אתה צריך ממשלה יציבה, קואליציה יציבה, לא תקבל את זה. ברגע שיש לך קואליציה שחלקה שמאל, חלקה מרכז, חלקה ימין, הדבר הזה יתפרק מאוד מאוד מהר, והיום ביציאה מהקורונה אנחנו צריכים יציבות, לפיד לא יודע לספק את זה. כן. לפיד לא יודע לספק את זה, טוב. תשמע, בכלל שאנחנו מדברים על הסיפור הזה, מדגישים אתם בליכוד שזה או נתניהו או לפיד, ודווקא שר ובנט ממשיכים להדגיש שזה הם עצמם. אתמול שמענו את הילד שקד אומרת, אנחנו גם עם מרץ לא נשב, כאן בשידור היא אמרה שהיא לא תשב גם עם מספר 7 במפלגת העבודה. עם מי תשב? נראה לי שהיא תשאר לעמוד כל הזמן. כיוון שכבר נגמרו לה הקולות. כן, איך הם מרכיבים ממשלה? אתה הרי מצוין בכלכלה, בוא תעשה, אני לא מצליח לעשות חיבור, אולי אתה יודע משהו שאנחנו לא יודעים. כל ילד יודע לעשות חשבון. אתה צריך את לפיד שהוא 20 מנדטים, אתה צריך את מרץ, אתה צריך את מפלגת העבודה, ליברמן. ברור, אז קודם כל אני מדבר עליהם, וכנראה בתמיכה של המשותפת, ברמה כזו או אחרת, ולכן, מה, אתה חושב שהם סתם יבואו לשבת בממשלה? הרי הם ינסו לקדם את סדר היום שלהם. ולכן, כשיש לך סדר יום שמאל, ואתה חייב להישען עליו, בשורה התחתונה, לא תוכל לעשות שום דבר שהוא ימין. לא תוכל. שמענו את מרב מיכאלי מדברת, אולי לא נשקיע ביהודה ושומרון, ניקח את הכסף, נייבש את החלילה את ההתיישבות, ונשקיע את הכסף במקומות אחרים. הבנו, אז איך נקדם את יהודה ושומרון? איך נקדם את
האתגרים הגדולים שיש לנו גם בכלכלה, הם הרי סוציאליסטים החברים הללו, הם יודעים בעיקר איך להוציא כסף, איך לא בדיוק איך לייצר כסף, איך נוביל את הרפורמות העמוקות שאנחנו עושים במערכת המשפט. הרי לפיד לא ייתן לזה לקרות, אין שום סיכוי שייתן לזה לקרות. כן, בוא נדבר באמת רגע כלכלה, ניר. גלובס, אתה יודע, לפעמים יש את הבדיקת עובדות שגם הם עושים לכל מיני דברים, עשו בדיקת עובדות לתוכנית סינגפור, הם אומרים שזה לא נכון, לא אותו דבר, כמו שאנחנו אומרים, הכלכלה שם לא כלכלה חופשית, ואין שם באמת דמוקרטיה, ובעצם מדובר בתוכנית גנרית להורדת מיסים. כשבנט אומר, בוא נפחית מיסים בבום, ונעלה את ההכנסות ממיסים, מדובר שם בתוכנית ארז, כשאין משהו אחר להציע, אז אתה שם תוכניות, זורק דברים לאוויר. זו השורה התחתונה. כן, נהנים. תראה, הנייר סובל הכל. המצגות, פאורפוינט ודברים אחרים, אין שום בעיה לעשות מצגת, ליפייף אותה ולעשות אותה יפה ונחמדה. אבל אני חי במציאות שבה, לפני שאתה מרים תוכנית, תציג אותה, תשמע את הביקורת של בנק ישראל, תציג את תשמע את הביקורת של אנשי עסקים. ברור לחלוטין שהמצגת הזאת, התוכנית עצמה, היא תוכנית יפה כמצגת. אבל כשרוצים להיכנס יותר לפרטים, אז אתה נתקל שבעצם היא לא מתחברת, היא לא מתחברת למדינת ישראל. אני חושב שהאתגר הגדול זה לשים תוכניות שיש הסכמה מקיר לקיר עליהן. כשאני הגשתי תוכנית ליהודה ושומרון, והגשתי תוכנית כזאת של איך לצמוח לשני מיליון נפש, איך לפתח את סיפורי ארץ התנך, תחום חדש של תיירות בינלאומית ביהודה ושומרון, שמספר את כל, כ-20 אתרים שכל אחד מספר את סיפור התנך, השקענו בזה מיליון דולר, עשינו מרקט ריסרצ' בארצות הברית, וכל 24 ראשי הרשויות ביהודה ושומרון, כולם חתומים על התוכנית, כי עברנו איתם והראינו להם, אז זה לא תוכנית רק של ניר ברקן, היא תוכנית שעברנו את כולם, וכל השחקנים הרלוונטיים חתומים עליה. תוכנית טובה, אני עכשיו עובד על תוכנית צפון, אני בצפון היום. עוד מעט יורד קצת למרכז. כשאני מכין תוכנית צפון, חתומים היו עליה כל ראשי ההתיישבות, כל ראשי הרשויות והמועצות המקומיות, וגם אנשי העסקים הרלוונטיים. עכשיו, תוכנית שהציג בנט היא לא מחזיקה מים, היא לא יושבים שם סוללה של כל הכלכלנים שאומרים כאן, חברים, אנחנו בנינו את התוכנית ונראית לנו תוכנית טובה. התוכנית שהיא סוליסטית כזאת, שהיא לא קשורה למציאות, היא מריחה לא מקצועית. זה פשוט כן. תוכנית לא מקצועית שנורא קשה להתייחס אליה. ולכן אני אומר, בואו נתעלם ממנה רגע ונסתכל, מה עשה ראש הממשלה נתניהו בעשור האחרון? בואו נראה איך התפתחה הכלכלה. המדינה קפצה קפיצת מדרגה אדירה במיצוב, קודם כל בתל"ג לנפש. זה אחד המדדים החשובים ביותר בעולם. נכנסנו למשבר הקורונה בחוב תוצר הרבה יותר טוב מה שהיה לפני 20 שנה. הרבה יותר טוב מהאירופאים. אנחנו יוצאים מהקורונה. זה מצב הכי מהיר בעולם, ועם אופציה לתנופה ולצמיחה כלכלית אדירה. רק בוא לא ניתן את ההגה למי שלא מבין בזה. כי לפיד לא מבין בתחומים הללו. לא לפיד, לא שר, אתה יודע מה? גם לא בנט, לפי מה שאני רואה עכשיו. ולכן, אם אנחנו רוצים צמיחה מהירה, צריך לתת אותה לתפיסת עולם ליברלית, שזה תפיסת הליכוד, ולמי שהוכיח את עצמו שזה נתניהו שימשיך להוביל אותנו. נתניהו שימשיך להוביל אותנו, חבר הכנסת ניר ברקת, תמיד זמין. תודה רבה לך, ובשורות טובות, שבוע שקט שיהיה. כל טוב, בשורות טובות יהיה לנו, כל טוב, תודה. כל טוב, אנחנו נצא להפסקה קצרה אחרי השר אמיר אוחנה. עוד, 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 עוד. יום עמוס, הוא מלא, הוא מעניין. מיד. בוקר טוב ישראל, חזרנו, תוכנית הבוקר שלנו כאן בערוץ 20, ובוקר טוב על השר לביטחון הפנים, אמיר אוחנה, בוקר טוב. בוקר אור בועז, בוקר טוב לצופים ולמאזינים. בוקר טוב, דיברנו קודם על אנשים רגועים בפוליטיקה, אתה אחד מהרגועים באמת. לא, הכל לוקח, משתדל כמו שצריך. משתדל לשמור על זה. כן, אז זה באמת חשוב בעניין הזה. שאלתי קודם, אני שואל גם אותך, אומרת אתמול הילד שקד עם ארץ אנחנו לא יושבים, לפני כמה ימים אמרה אצלי שגם במספר 7 מפלגת העבודה הם לא יושבים, הם לא מוכנים גם לשבת אתכם בליכוד, איך בנט מקים ממשלה? עם מי הוא מקים? איך עושים את זה מבחינת מספרים? לא מתחבר לנו בבוקר הזה? יכול להיות שהוא
שהוא בונה על 61 מנדטים לימינה, אני לא חושב שהם יגיעו לשם, אני חושב שהם מיוחד ספרתי בסופו של דבר, והצטרכו לבחור האם נתניהו יהיה ראש הממשלה, או האם יאיר לפיד יהיה ראש הממשלה. לשם זה מתכנס, אין שום רעיון אחר לפי המספרים הנראים לעין, מה גם שאני רוצה לומר לך, שאני לא בטוח שהמספרים שאתה רואה היום בסקרים, אלה יהיו המספרים הסופיים. אני מעריך אחרת. אני חושב שככל שאנחנו מתקרבים למועד הבחירות, והציבור מרגיש את המנהיגות של ראש הממשלה, גם בכלכלה, ואנחנו אחר את הכלכלות היציבות עם כל המשבר של הקורונה, ויכולנו בזכות זה לסייע לאזרחינו, וגם בביטחון, וגם ביחסי החוץ, והסכמי השלום ההולכים והנערמים, והחיסונים שמוציאים אותנו, מהננהרה האפלה החשוכה הזאת של הקורונה, חזרה לחיים, אני חושב שהם יבחרו בנתניהו, אני חושב שהליכוד יכולה להיות הפתעת הבחירות האלה, ואנחנו נהיה יותר קרובים ל-40 מאשר ל-30. אמיר, בוקר טוב, זה ארז צדוק, מה שלומך? בוקר טוב, ידידי ארז היקר, מה שלומך? שבוע טוב. מעולה, ברוך השם, שבוע טוב. תגיד, אתה אמרת שאתה רואה גם אפשרות של לפיד יצטרף לקואליציה בראשות נתניהו. אתה רואה את זה קורה? לא, בוא נחדד את הדברים. כל מה שאמרתי הוא שאנחנו איננו עוסקים בחרמות. איננו מחרימים, להבדיל מהאחרים שמחרימים את הליכוד, אנחנו לא מחרימים אף אחד, זולת מפלגות ש... אינן שחותרות תחת קיומה של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, או תחת ערכי הציונות, אז זה בוודאי לא. אבל כל המפלגות האחרות מבחינתנו, אנחנו לא פוסלים אותן קטגורית. כמובן שזה יצטרך להתכנס להסכמה על עקרונות היסוד בנושאים המדיניים, הביטחוניים, הכלכליים. ופריטטיות לא תהיה, ושני ראשי ממשלה לא גמרנו יהיו, האירוע זה גמרנו עם זה. הפריטטיות הביא איתו תחלואה תרתי משמע, נתניהו קרא לזה תחלואה שהוא התייחס לממשלה. הממשלה באמת תפקדה באופן מאוד חולה, אבל כשהיינו צריכים בד בבד לטפל במגפה, בהתפשטותו של הנגיף, אז לכן אמרתי תרתי משמע. זה לא יקרה, זה עבר מהעולם, גמרנו עם הנושא הזה של הפריטטיות. כן, הזכרת השר אוחנה קודם את הנושא של הסקרים, ואני תמיד מדבר שאני לא מאלה שמאמינים בסקרים בכלל, ואני תמיד זוכר גם את הבחירות האחרונות, כל פעם זוכרים את הסקרים של הבחירות האחרונות, אז נתנו לכם 28, 30, זה היה מפרגן, נגמר 36, ותמיד אנחנו רואים שזה ככה. אתם גם באמת כך רואים את התמונה, זאת אומרת, הסקרים הפנימיים של הליכוד הם שונים, מהסקרים שאנחנו רואים על ידי הסוקרים השונים? תראה, אני חייב להגיד לך שגם סקרים פנימיים לא עושים עליי רושם. בסוף יש סקר אחד מקיף וידוע, והוא הבחירות הכלליות. אני לא כולל זיופים. לכנסת, אני נבחרתי לכנסת, נכון, אני נבחרתי לכנסת בכנסת ה-20. אז כנציג מחוז תל אביב, נבחרתי בפריימריז בתל אביב, הייתי במקום ה-32. הסקרים הנדיבים ניבאו לנו אז 24 מנדטים, והפחות נדיבים 18 מנדטים, כך שמבחינת כולם זה היה ברור שאני לא אכנס לכנסת, והנה קיבלנו 30 מנדטים, ותוך זמן קצר גם נכנסתי פנימה. לכן גם מהחוויה האישית שלי, מהניסיון האישי שלי, אתה יודע, ובזמן קצר לאחר מכן גם ראינו את הסקרים שניבאו בביטחון מוחלט את ניצחונה של הילרי קלינטון על טראמפ, ואחר כך של ה... ברקזיט, וכל פעם הסקרים נופלים על הפנים, ומשום מה אנחנו ממשיכים לדעות, להסתכל להם כאלה, זה תורה מסיני. אז לא מיני ולא מקצתי, הסקר האמיתי הוא הבחירות הכלליות, בבחירות האלה הציבור יראה שיש סוף סוף אפשרות להקים ממשלה ימנית, לאומית, יציבה, בוודאי מבין בוחרי הימין והמחנה הלאומי, כן. אבל אני רוצה לומר לך שבעיניי אפילו מהמחנה של רק לא ביבי, מהמחנה הנגדי, יש עייפות מהסאגה הבלתי נגמרת הזאת, ואפילו שם אני חושב שידעו להעריך יציבות שלטונית על פני בחירות נוספות חס וחלילה לא התרחשו. אז אני מקווה שהפעם אנחנו עושים את זה, אני מאמין שהפעם אנחנו עושים את זה. אגב, סקרים ומציאות, גלובס עשה בדיקה לגבי תוצאות האמת מול הסקרים, הליכוד תמיד בהערכת חסר, ימינה תמיד בהערכת יתר, כל שאר המפלגות ככה מתנדנדות לפה ולשם. אתה מתכוון ימינה, ימינה חדש, אז זה כל פעם זה שם אחר, אל תתבלבל. כן, הנושא הזה של בנט. ואמיר, אני רוצה לשאול אותך שאלה שכבר שאלתי הבוקר, אבל אני רואה איזה בליץ תקשורתי כזה חזק על העניין הזה. כולם מדברים על האפשרות ש...
לפיד בעצם וליברמן וסער ייתנו לבנט רוטציה ואפילו להיות ראשון ברוטציה כדי להביא אותו לצד שלהם, אם הוא יהיה לשון מאזניים ושלא ילך עם נתניהו. אני רואה את האפשרות הזאת כפחות סבירה. אני לא יכול לשלול אותה, אני לא יכול להגיד שהיא בלתי אפשרית, אבל אני רואה אותה כפחות סבירה בהכירי את האגואים המעורבים בדבר. ואני חושב שזה בנט עצמו שאמר שזה לא ריאלי שהוא יהיה ראש ממשלה עם 15 מנדטים, לכן הוא רוצה להגיע ל-20, אז הוא לא יקבל לא 20, לא 15, לדעתי גם לא 10 מנדטים, ולכן האפשרות הזאת באמת נראית לי מופרכת. בסוף זה או לפיד או נתניהו, זה המשחק. השר אוחנה, בוא רק ממש שאלה אחרונה, אני רוצה ככה, התחלנו באופטימיות, נמשיך באופטימיות ונסיים באופטימיות. אנחנו מסתכלים, הבוקר אתה בוודאי כבר מסתובב בחוץ, מדינה מלאה בתושבים, ראיתי גם את הרעיון לפני כמה ימים של פוקס ניוז עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, 3 מראיינים, בערגה, פשוט, הם רוצים, תן לנו קצת ממה שיש לכם לאמריקה הגדולה, ואנחנו באמת מסתכלים היום על המדינה שלנו שאפשר לומר, ברוך השם, לא רואה את האור בקצה המנהרה, אלא יוצאת כבר מהמנהרה. זה נכון. אני רואה דרך אגב, לא רק בנושא הקורונה והחיסונים שמיד נגיע אליו, אלא גם בנושאים רבים אחרים. העולם, אני זוכר את זה עוד במשבר הכלכלי של 2008-2009, ארז ודאי זוכר את זאת היטב, כי הוא שוחה ומצוי בתחום הכלכלה. בערוצים הכלכליים היו מדברים על ישראל, אמרו, the envy of Europe, קנאתה של אירופה. זה החל מ-2009 שראש הממשלה נכנס לתפקידו ולקח את הנושא לידיים, ובאמת, יחד עם שר האוצר אז, שטיינית ואחרים, הפריחו את הכלכלה הישראלית. לא רק שלא שקענו במשבר הכלכלי העולמי, אלא שצמחנו ממנו. כנ"ל בנושא הקורונה. אני רוצה לומר לך, אנחנו הולכים לסגסוג שלא ידענו כמותו. כשאתה מסתכל על זה שאנחנו המדינה היחידה בעולם שמאפשרת לכל אזרחיה להתחסן, אין עוד כזאת. אנחנו המדינה היחידה בעולם שלמעלה מ-90% מבני ה-50 ומעלה כבר ממשו את זכותם והתחסנו. אנחנו הולכים לפריחה חסרת תקדים. תוסיף לזה את הסכמי השלום ההולכים ונערמים על שולחננו עם מדינות ערב. ואנחנו רואים גם כאן את ההזדמנויות הכלכליות, התיירותיות, העסקיות. אנחנו הולכים לפריחה שלא הייתה כמותה, לדעתי, בתולדות מדינת ישראל. זה יקרה כמובן אם יוביל אותנו נתניהו. זה לא יקרה אם יוביל אותנו איזה מחנה של עוד פעם קוקפיט, 4, כן רוטציה, לא מוטציה. בסופו של דבר, אתה ואני ואף אחד מאיתנו לא היינו מוכנים לנסוע ברכב שמחזיקים בהגה 4 אנשים, גם לא 3, גם לא 2. בהגה מחזיק אדם אחד. כל האלטרנטיבות הן מתכון בטוח להתנגשות ולתאונה. אני לא רוצה שנגיע לשם. מי שישראל יקרה לו וחשובה לו, חייב לעשות הכל כדי שהליכוד יקבל כמה שיותר מנדטים ויהיה תלוי כמה שפחות במפלגות הקטנות, כדי שנוכל להמשיך לצעוד קדימה. אמיר אוחנה, השר לביטחון הפנים, תודה רבה לך על הדברים, ובוקר נפלא. תודה. בוקר נהדר, תודה רבה לכם, שבוע טוב. שבוע טוב. אנחנו חברים עם עוד הפסקונת קצרה, ומיד מיד נשוב. בוקר טוב ישראל, לאוטוטו, אנחנו נסיים שעה ראשונה. איך הזמן פה עובר, ארז, מה זה? הזמן רץ כשנהנים, בוא, אז תשמע. אולי בגלל שחושבים אחר כך על הקפה ועל ה... בלי הוגה, קפה, באיזה בית קפה. עוד מעט אתה מסתבך עם הבית, רק חזרנו. טוב, מלכה ביטבול ששואלת למה לא שומעים, כי היינו בהפסקת פרסומות. עכשיו אתם שומעים. בהפסקה אנחנו מורידים את הווליום כאן בפייסבוק, אני מדובר על הפייסבוק, לא בטלוויזיה. אז זה העניין הזה. אני רוצה לשאול אותך קודם כל, תשמע, אני גם רואה כותרות, כל מיני דברים, והלך רוח, ואתה בטח גם רואה את זה, אבל בוא נלך למקום. אני מתפלל בבית כנסת שיש בו הרבה הרבה אנשים, יש כאן זבולון בקירת אתא, באמת הרבה אנשים, עכשיו זה 50 יש, אתה יודע, עם המרחקים, עדיין, כי לפי הנהלים, אבל עדיין בית כנסת גדול. אתה מדבר עם אנשים שם, אתה מדבר עם אנשים ברחוב, הרחוב הירושלמי שהיינו בשבוע שעבר, אתה רואה אצלך בבית כנסת, אני לא יודע מה אצלך, אבל תגיד לי מה הרגשה שלך, כי אצלי ההרגשה שהציונות הדתית מתחזקת הרבה מעבר למה שנותנים לה בסקרים, כך זה נראה לפחות. נכון, לגמרי. האמת היא שגם אני מרגיש ככה, וגם אצלנו בית הכנסת מתמלא, וגם ברחוב אתה רואה
אתה פוגש את החברים, ו... תשמע, הציונות הדתית מתחזקת, מקבלת לגיטימציה שאולי הייתה לה פחות בעבר בקרב הסרוגים, הלא חרדלים נקרא לזה ככה. אנשים שרוצים את הערכים של הציונות הדתית, בסופו של דבר מבינים שזו האלטרנטיבה. אני חושב גם שהתקופה של בצלאל סמוטריץ' במשרד התחבורה עשתה לו המון טוב. שמחה רוטמן, זה באמת הייתה הברקה מעולה לרשימה הזאת, שהוכיחה שמתכוונים לטפל במערכת המשפט. איתמר בן גביר, אני חושב שהפופולריות שלו הולכת ועולה, והוא מקבל לגיטימציה גם בציבורים שהוא בעבר הוא היה סדין אדום שם. ובסך הכל אני חושב ש... גם השם ציונות דתית, אגב, שכעסו עליו הרבה, ואולי גם בצדק, אתה יודע, שהוא מנחס לעצמו את כל הציונות הדתית, בסך כל זו הברקה הטובה. אני חושב שהרשימה הזאת הולכת וצומחת, והיא תהיה הפתעת הבחירות אפילו. אני רואה את שמה על המסך עם בן גביר, זה היה באחד הצילומים, משהו לפני שנתיים בערך, באוטובוס. ומעניין לשאול, אני אשאל הערב את שמה, אנחנו עם שמה ושפטל הערב, מקיסר, מהאולפן הפתוח, אני אשאל אותו שם למי הוא מצביע, כי... אני לא אתפלא גם הוא, אם הוא ככה זולג לפעמים, אתה יודע, לפעמים הוא הולך לפלגות דתיות. כן. הצבעות מעניינות יש לאיש הזה. הוא תופס עיקרון וזהו, והוא רץ עליו ולא מעניין אותו. אנחנו מסתכלים יותר בכללית, אבל למען הגילוי הנאות, ארז, אני הצהרתי בשידור שאני מצביע לציונות הדתית, וגם אתה הצהרת שאתה מצביע לציונות הדתית. הצהרתי שאני מצביע. אז גילוי נאות שאנחנו נעשה כאן, שלא יגידו עכשיו שזה זה. אבל מי שמכיר אותי יודע היטב שאני אומר את מה שאני חושב, ואם אני חושב שאני צריך גם שמה לתקוף מישהו, אני אתקוף, ושבוע שעבר עשיתי את זה. כן. מי זאת הייתה שאמרה בהתחלה זגזגה? כן, אורית סטרוק, נכון. וכזה, אחרי שהצהרתי. אז אנחנו שמים את הדברים על השולחן, כי באמת, חשוב לנו מאוד, ארץ ישראל, כל הדברים שיש מסביב, אלי אדרי כותב, ארץ צדוק הוא תומך בנט. אבל ארץ צדוק הודיע שהוא מצביע לציונות הדתית. אני צייצתי שאני מצביע לציונות הדתית. אז הוא לא עוקב אחריך בצייצן. הוא לא עוקב אחריי. אגב, אני גם תומך בנתניהו לראשות הממשלה, ואחת הסיבות, וגם ציינתי את זה שאני מצביע לציונות הדתית, היא שהיא הולכת בטוח עם נתניהו, והיא לא תלך לא עם יאיר לפיד, ולא עם העבודה, ולא עם ארץ, ולא עם אף אחד שם. אז עכשיו בואו נעשה סדר, ארץ, יש לי כאן דף, אני לוקח, ואני רושם, ימינה, בוא תהיה באופטימיות הכי גדולה שלך, כמה מנדטים היא מקבלת? וואו. תגזים. מה, אופטימי? לא עניין של אופטימיות, אבל גם הכי גבוה שיכול להיות. כמה? 6-7 מנדטים. לא, אבל אני אומר לך, תגזים. הגזמתי. בשביל לנסות לחבר אותו כראש ממשלה, בוא ניתן לו 12, מה אכפת לך? זורם? לא רואה אותו מגיע ל-12. עזוב, רואה, לא רואה. בוא, נגזים, אמרתי. אמרתי, נגזים. טוב, נו. 12, בסדר? יאללה, מי עוד איתו בממשלה? הוא מקים ממשלה, מי איתו? תן לי. מי איתו? גדעון סער? כן, סער, כמה? גם 12 מנדטים. יאללה, 12. מי עוד? לפיד 20. 20? 20. בוא, פה הגזמת. כי אתה יודע, הוא ייקח... אז תגזים גם פה, אבל בסדר, 20. הלאה, הלאה, הלאה. נקסט. נקסט, עבודה... הם לא יושבים עם העבודה, אמרה שהיא לא יושבת עם מספר 7. אוקיי. הילד שקד. עבודה... מרץ היא אמרה גם היא לא יושבת. נגמר. ליברמן. ליברמן, יאללה, ליברמן. שבעה. עכשיו הגזמת. שבעה. יאללה. זהו. ארז צדוק היקר, 12 ועוד 12. 24. ועוד 7. ועוד 7, 31. ועוד 20. 51. ראש הממשלה החדש בישראל הוא... בנימין נתניהו. לא יודע, לא מתחבר, 51. מה הם רוצים? תגיד לי, ברצינות, אני שואל בימינה. אתה יודע, אני חושב שהם עשו טעות. באמת עשו טעות. ואני אגיד לך גם למה עשו טעות. כי היה לכם קו של ימין, ברור, בבחירות הקודמות, וערב הדחת, או סיום תפקידו של טראמפ, בסדר? נקרא לזה כך. זה באמת הדחה, כי אתה יודע, נשים צפה להיות שם זה, אז הוא סיים את תפקידו מוקדם ממה שאנחנו רצינו. נקרא לזה כך אולי, זאת ההגדרה הנכונה, ממה שרוב עם ישראל רצה. והיה לך קו ברור, ואתה אמרת, כל הזמן תקפת את נתניהו, תקפתם את נתניהו על הריבונות. תקפתם אותו על חנה לחמר, תקפתם אותו על כל הדברים האלה שאתם תמיד מגדירים, תמיד שהם מגדירים, ארז, מימינה לראש הממשלה, מימין לראש הממשלה. אלא מאי, לא מעניין כלום עכשיו. לא מעניין כלום, הרי הם לא יושבים עם הליכוד, זה לא משנה מה אתם אומרים, אתם לא יושבים
אתם לא יושבים עם הליכוד, אתם לא יכולים להביא ריבונות. זה בכלל לא על הפרק. שים לב, הם לא מדברים מילה על זה. אין מילה על ארץ ישראל, מילה. כלום, שום כלום. כלכלה, כלכלה, הוא יוציא אותנו מהקורונה, אבל יצאנו מהקורונה. ואולי, אולי דווקא ארז, שאני מנסה ככה לנתח את הזיגזוגים הקטנים בשיח שלהם, הרי אני אזכיר לך, לפני חודש וחצי, חודשיים, אני לא יודע לתת בדיוק את הנקודת זמן, אמר מתן כהנה בצורה מפורשת, אין לנו בעיה לשבת עם ארץ. נכון. אתמול אומרת הילד שקד, אנחנו לא יושבים עם ארץ. זה זיגזג. זה זיגזג. זיגזג פוליטי. כן. עכשיו, אין פה משחקים. אולי, אולי הבינו שם באמת, שגם הם לא מצליחים בשום מחשב, טוב ככל שיהיה, לחבר מספרים פה אחרים. אולי מבינים שאם הם, למשל, בונים על החרדים, סתם דוגמה, מה שלא יכול לקרות, החרדים לא ישבו עם ליברמן. ואז זה יורד. עולה מכאן, יורד משם. עולה מכאן, יורד משם. ואני מזכיר שאנחנו הגזמנו כאן במספרים הגזמה אדירה לכולם. הגזמנו במספרים, כי גם אני חושב כמוך שימינה מסיים את 6-7 במקרה הטוב. לדעתי, זה המספרים. אגב, חבל, כי ממשלת ימין גדולה, הם היו באמת מתחברים, ולדעתי בסוף הם מתחברו, כי אין להם שום ברירה אחרת, זה היה מועיל לימין. אבל אני לא רואה את זה קורה. למה? בגלל המסרים האלה שהם מסרים שונים ממה שהמפלגה הזאת הבהירה במשך שנים, והם גם מסרים הפוכים ממה שהמפלגה הבהירה במשך שנים, והם גם הפוכים כל כמה ימים הם מתהפכים להם. תראה, אני אגיד לך, אני חושב ש... לצערי הרב, מאז שבנט זכה ב-12 מנדטים עם הבית היהודי ב-2013, הוא לצערי הרב לא מפסיק לטעות, ואני אומר את זה לצערי הרב כי הוא אדם מוכשר, והוא איש ימין, אבל הוא רוצה להיות ראש ממשלה מהר מדי, ואין לו את הסבלנות לחכות ולבנות את התהליך הזה. ופה הטעות, ימינה לא החליטה מה היא רוצה להיות. אתה יודע, זה קצת מזכיר לי להבדיל, ואני אומר להבדיל, אלף אלפי הבדלות, זה מזכיר לי את המשותפת שמדברת בערבית למצביעים שלה ואומרת דברים אחרים, ומדברת בעברית למצביעים הישראלים ואומרת דברים אחרים. ימינה מדברת באלוני השבת של הציונות הדתית שפה אחת, ומדברת בידיעות אחרונות שפה אחרת, ומדברת בכל מקום שפה אחרת ואומרת למצביעים אחרים, והיא לא מבינה שאנשים רואים את זה. זאת אומרת, תחליטו מה אתם רוצים להיות ותהיו. זה, אי אפשר להיות הכל, אי אפשר להיות הכל, אבל להגיד, אבל אני רק זה ורק זה ורק זה, ובמקומות אחרים להגיד, אני גם זה וגם זה וגם זה, זה לא עובד. עכשיו אני אגיד לך למה ימינה יהיו הרבה פחות מהמנדטים שלהם, מעבר לזה שכמו שאמרתי מקודם בגלובס. אני רק אזכיר לך, הם יהיו יותר, כי הם לא עברו את אחוז החסימה פעם קודמת שהם רצו לבד. עכשיו הם יהיו יותר אם הם יעברו את אחוז החסימה. אם הם יעברו, נכון. תראה, הם יסבלו עכשיו, מי ששתי מהם מצד שמאל זה לפיד ושר שאומרים, אנחנו בוודאות לא הולכים עם נתניהו, אז כל הקולות שעוד חשבו איפשהו להיות איתם בגלל שהם לא הולכו עם נתניהו, ילכו ללפיד ושר, מי שרוצה את נתניהו ילך או עם נתניהו או עם הציונות הדתית או עם המפלגות החרדיות. או שס בעיקר, כן. או שס, כן, מפלגות חרדיות, גם שס, גם ג' חרדלים מתנדדים בין, וגם חרדים עצמם מתנדדים. לא, החרדלים אני לא חושב שכבר מתנדדים, הם כבר הולכים עם הציונות הדתית, אתה רואה הרבה, כן. אנחנו רואים את זה, שומעים אותם ורואים את זה. אז מי נשאר לימינה? מי נשאר? מי שתומך בתוכנית סינגפור, ואת יודע, מניר ברקת אמר פה דבר מאוד חכם. אני מכיר אותו, אני מכיר את התוכניות שלו, שהוא תוכניות נפלאות, אגב, בוא, אז ראיתי. שהוא עובד עליהן, דרך אגב, חודשים על גבי חודשים, ואני גם ראיתי בעיניים שלי, הוא הולך מאחד אחרי השני, אנשים רציניים, למרות שהוא רציני ויודע ומתייעץ. בדיוק. גם אנשים כמוך, כלכלנים, הוא בא והוא מראה והוא שואל, ואני זוכר תוכנית אחת, שהוא הולך לשבת עם ראש הממשלה, והם הלכו ועוד שדרגו, ועשו, לא ככה לזרוק נייר. והוא מקבל לגיטימציה לתוכניות שלו, והוא מקבל גם הערות, אתה יודע, זה לא רק לגיטימציה, זה גם הערות, זה גם תיקונים, ולבוא ולהציג תוכנית, ואני מכיר את הכלכלן שכתב אותה, הוא איש מקצוע נהדר ומצוין, וגם חבר שלי, אבל זה תוכנית שלא קיבלה שום, אתה יודע, אולי לך, כמו שניר ברקת אמר, לא לבנק ישראל, ולא למשרד האוצר, ולא לשום מקום כדי לבוא ולהתייעץ ולראות. לא, היא תוכנית מצוינת, אתה אומר, לסינגפור, לא לישראל. אז כן, אז בסך הכל, מי נשאר
לימינה? מי נשאר להם? זאת אומרת, הבלבול הזה ישאיר אותם בסוף עם מעט מאוד קולות, ואתה יודע מה? דיברתי בשבת עם בנטיסטים, אנשים שאני מגדיר אותם בנטיסטים, והייתי באלם מזה ש... טוב, אני לא רוצה שיגידו שאנחנו עושים פרופגנדה כאן וזה, עזוב את זה, אבל אני חייב להגיד לך, אבל דבר אחד... דבר אחד, שמע, משהו קטן. יש לך 10 שניות. בן אדם אומר לי, הצבעתי פעם שעברה לבנט, כי ידעתי שהוא בטוח לא אלה... עזוב, נו, בסדר, שמע, עזוב, אנחנו לא עושים את זה, ארז, אנחנו לא עושים פרופגנדה, אמרנו מי אנחנו מצביעים, אז זה לא נשמע טוב, בואו נשים את הדברים על השולחן, לא רוצים, לא רוצה, לא משנה, לא רוצה להיכנס לזה, אני רק אומר לך שאני אוהב בישראל, שיזמים ופוליטיקאים מכינים לבד משהו, ולא רואים איזה משהו בעולם ועושים לו copy-paste, בואו נביא גם משם לפה. אז למשל מה צריך? אפשר לקחת ילד שיעתיק ונעשה. טוב, וצריך להיות גם כמובן מחובר למציאות. חברים, זאת השעה הראשונה שלנו שאנחנו מסיימים אותה. אחרינו מבזק החדשות, ואחר כך נחזור עם עוד אנשים מעניינים בפוליטיקה גם. ואפילו סידרתי לך את איציק ישוע היום שתוכלו לדבר כלכלה, ואני להכין לי קפה בשקט. מה רע? אז בואו נצא להפסקה קצרה. אחריה נשוב לשעה השנייה כאן של בוקר טוב ישראל בערוץ 20. מיד. בוקר טוב ישראל, השעה השנייה שלנו, חזרנו כאן, תוכנית הבוקר שלנו מאולפן מקריית אתא של ערוץ 20. איזה כיף, אוטוטו 14, אנחנו מתחילים ככה להריח. צריך 14 מנדטים ל... אולי לציונות הדתית, לא יודע. טוב, ארז, כן, זה, אתה יודע, אתה איך מביאים 10. הכל יכול להיות, אתה מסכים איתי, כאילו, אתה יודע, הפוליטיקה כאן בארץ, אתה לא יכול לדעת שום דבר. ראית את אדון נצנצן הורוביץ? ניצן הורוביץ. היית? צריך לחקור את חיילי צהל, בהג, סבבה. תשמע. למה מי שומר עליך, ניצן? איך אתה מסתובב ברחוב? מי שומר עליך? מי? המשפחה שלך שומרת עליך? מי שומר עליך? השכנים שומרים עליך? מי שומר עליך? מי? מי שהולך עם כלב ברחוב שומר עליך? הרפורמים שומרים? מי שומר עליך? אם לא חיילי צהל. חתיכת עיגול, אתה טוב, לא רוצה להרחיב. כן, ארז, דבר אתה. אני, כי אני סתם יוצא מכלים. כן, כן. בוא נדבר פוליטית רגע. מה שניצן הורוביץ זה עושה ברגע שמרב מיכאלי לוקחת לו את הקולות היהודיים בשמאל עם המראנה הזאת וכל זה, הוא מנסה לקחת קולות מהמשותפת. זה מה שהוא עושה. ככה זה עובד, טוב, זה... שמחה רוטמן, עורך דין שמחה רוטמן, הציונות הדתית, בוקר טוב. בוקר אור, שלום שלום. אז החלפנו פה אני וארז מילה, אני בעצבים הוא ברגוע לניצן הורוביץ. איך אתה רואה את ה... יציאה, אתה יודע מה, בזויה הזאת, נקרא לזה כך. טוב, אז דבר ראשון אני רוצה להודיע פה שאנחנו לא מנסים לקחת קולות מהמשותפת, למקרה שמישהו טעה. אבל אני חושב שבואו שנייה נהיה רציניים. זה חתיכת אירוע, בייחוד מפני שכן, זה גרם כמובן מיד שמיד גילינו איזשהו פיצול בגוש סער בנט, שסער אומר, כן, הם יצטרכו לחזור ואז נראה אם נצרף אותם לקואליציה, כן או לא, את מרץ, ובנט, ואיילת שקד אומרת, לא נצרף. בקיצור, אנחנו מגלים את איך ייראה היום הראשון בקואליציה שתכננו להקים לנו פה מתחת לאף של רוב ימני, כל מיני בלופים כאלו, אין דבר כזה. בשנייה שיש לך בקואליציה את מרץ והעבודה ולפיד, עם כל וליברמן, עם כל השסעים שהדבר הזה מייצר בתחומי הליבה שלנו, בתחומי הזהות היהודית של המדינה ובתחומי יהודה ושומרון ובתחומי המשילות בנגב ובגליל, והנה אך גילינו עוד קו שבר עכשיו גם איך מתייחסים לבית המשפט הבינלאומי בהאג, שכמובן במפלגת העבודה ובמרץ, אז מרץ אולי טיפה יותר בוטים, אבל בסופו של דבר אומרים כן כן, אתם אשמים, זה אשמתכם, אתם כאילו אנחנו עם ישראל, מדינת ישראל, אנחנו אשמים במה שקורה בהאג, ואילו אחרים מסתכלים על זה ואומרים, להפך, אנחנו צריכים לעמוד עמידה נחושה, אנחנו צריכים לעמוד על שלנו, אנחנו צריכים להרחיב את ההתיישבות. עכשיו, אם מישהו אומר לי, אני הולך להקים ממשלה עם האנשים האלו, אני אומר לו, אוקיי, אז אתה נכנע להם. כי בסופו של דבר, הממשלה הזאת תקדם מדיניות שמאל, כי אתה לא תוכל לקדם שום צעד לטפל בבית הדין הבינלאומי בהאג. מה, תחוקק חוק ש... עם מי? עם מי תעשה את זה? אתה לא תוכל לבנות התיישבות חדשה, עם מי תעשה את זה? אתה לא תוכל לטפל בגיור הרפורמי, עם מי תעשה את זה? עם גלעד קריב מקום 4 בעבודה? ואז אנחנו שוב חוזרים לשאלה הבסיסית. מדוע אנשים מצביעים למפלגות ימין, לפי כל הסקרים אמור להיות לנו 80 חברי כנסת שמספרים לכולם שהם ימין, ובסופו של דבר הם הקימו ממשלה עם לפיד ועבודה ומרץ. אז אנחנו, עם קולות ימין הקימו ממשלת שמאל,
אני לא מבין את ההיגיון בזה. אני לא מבין מה עובר בראש לאנשים טובים שעושים את מנסים ליזום את המהלך הזה, סנאות אישיות, אמביציות. אני לא מצליח להבין מה מניע אנשים שקוראים לעצמם אנשי ימין, שחלקם אני גם מכיר כאנשי ימין, בגלל, לא יודע מה, הם נעלבו, הם לא נתנו להם את התפקיד שהם רצו. אני לא מצליח להבין את זה. שמחה, אני ראיתי, אני עובר מהכיתוב הזה לקצת אחדות. ראיתי ציוץ של מנכ״ל הציונות הדתית, מנכ״ל המפלגה, שהוא מדבר על זה שיש סביב המפלגה מין אחדות כזאת של חרדים ודתיים לאומיים ומסורתיים, והוא אומר שזה משהו מאוד יפה. אני גם רואה את זה, מה גורם לזה? האיחוד עם עוצמה יהודית, מה גורם לאחדות הזאת? אני אשיב אחרי רוטמן, ברשותכם, אחרי רוטמן אני אשיב, כן. טוב, אני אגיד דבר מאוד פשוט. כשאתה, כמעט כל הפוליטיקה הישראלית בשנים האחרונות, מבוססת על מריבות וסנאות אישיות. אלו אומרים רק לא ביבי, אלו אומרים רק ביבי. אתה מנסה לדבר, אני הייתי בפאנל בשבוע שעבר, אני אמרתי, באופן מאוד מפתיע דווקא, ישבתי ליד נציג שמאל, ואמרתי לו, נראה לי שאני ואתה היחידים שיכול, שמאל מובהק, אמרתי לו, נראה לי שאני ואתה היחידים שיכולים לנהל פה דיון בלי להגיד נתניהו, בוא נראה, תעשו תרגיל, תנסו לתת למישהו, או מתקווה חדשה של צער, או מימינה של בנט, להגיד משפט, לענות לאיזושהי שאלה בלי להגיד את המילה נתניהו, אי אפשר. אז הכל פרסונלי, הכל אישי, יתני את זה, אי אפשר ככה. ובשנייה שהכל פרסונלי, בשנייה שהכל אישי, אז אנשים מייצרים מריבות, זה מייצר שסעים, אנשים לא רוצים. בשנייה שאתה בא ומדבר, אלו ערכים, זה הדגל, מתאים לך בו, לא מתאים לך, גם לא ינסה לשכנע אותך. תראו לך למשל, איך למשל חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', יושב ראש המפלגה שלנו, התייחס כששאלו אותו לגבי החרדים, הוא אומר, בן אדם שאומר לי, אני מצביע לפי עמדת רבותיי, אני לא מתווכח איתו כי גם אני מאמין בערך הזה. אז הוא עושה לפי רבותיו, אני לא אריב איתו. אם אתה מסכים איתי לערכים ולדרך, ואתה מצביע על בסיס זה, תבוא תצביע לי בין אם אתה חרדי, בין אם אתה חילוני, בין אם אתה מסורתי. אבל אם אתה, יש לך דרך וערכים משלך, אז אני לא רב. אז האידיאולוגיה היא דווקא גורם, במשך שנים סיפרו לנו שאידיאולוגיה זה הדבר שגורם מריבות. דת זה גורם למלחמות, לא, חבר'ה. בן אדם שבא עם אידיאולוגיה ועם ערכים, הוא דווקא יודע יותר לכבד אידיאולוגיה וערכים של אחרים, וזה גם מושך אנשים שאומרים, אני מזדהה עם הערכים האלו, אני רוצה את הדרך הזאת. אז אני ככה תרשה לי לסכם את זה מהמבט שלי לעניין הזה, ושוב אני חוזר עם גילוי נאות שאני יצרתי כאן, שאני מצביע לציונות הדתית, קרי לכם. מאוד פשוט, מאוד פשוט, שאני רואה את בגץ נוגע מאפשר פה לכאלה שלא יהודים בסופו של דבר קבל תעודת תכשר, מאפשר להכניס חמץ לבתי חולים בפסח, ועוד שורה של דברים שאנחנו רק בתחילת הדרך אליהם, ומי כמוך, עורך דין רוטמן, מכיר את הדברים האלה, ודיברת על זה לא אחת, גם באולפנים, במיוחד אצלנו בערוץ 20, ואני, כשאני, כמה שזכור לי, אני יהודי, וכשאני רוצה לשמור על זהות העם היהודי, אני לא שמעתי אף, באמת, אף פוליטיקאי, חוץ מהמפלגה הזאת, שבאים ושמים את הדברים האלה על השולחן. זה מה שאנחנו נלחמים. לא ראיתי, כולם מדברים בגץ, בגץ, בגץ. היחידי שניח תוכנית, זה אתה, רוטמן, אמיתית ככה לשינוי הסיפור הזה, ולא על ידי מילים, מילות קוד. פסקת ההתגברות. כל אחד זורק מילה, והכל טוב. יש באמת תוכנית סדורה, שאני מקווה מאוד שאתם תעמדו בה, אבל נראה לי שבאמת הכי פשוט היה להתחבר לדבר הזה, לרעיון הזה של הנה אנחנו באים באמת לשנות, אנשים שלא דופקים חשבון על השולחן. אז א', תודה כמובן, ובית, אני אומר, זה כל כך, הציונות הדתית זה שם קוד לערכים של מדינה יהודית. בסופו של דבר, מדינה יהודית פירוש, אם אתה לוקח את המילים ציונות דתית, וזה מדינה יהודית. ציונות שווה מדינה יהודית, שווה דתית. מה זאת אומרת יהודית שווה דתית? לא כל מי שצריך, לא צריך להיות, כל אחד שומר מצוות בדרגתו וברמתו הוא. אבל אי אפשר לנתק את היהדות מהדת ומהדבר ששמר עלינו לכל אורך השנים. ולכן כאשר אתה אומר מדינה יהודית, אתה בעצם אומר ציונות דתית. יש הרבה אנשים שמנסים למשוך ולקרוע ולהגיד, יש מתח. אני לא מצליח להבין את האמירה הזאת. יש מתח בין יהודית לדמוקרטית. לא. עם מדינת ישראל, הנה תראו, מי נלחם בזהות היהודית של המדינה? דווקא אלו שנלחמים בזהות הדמוקרטית של המדינה, שרוצים שקבוצה קטנה ולא נבחרת, הם אלו שיחליטו לכולנו. אז יש קו, זה לא מתח ולא סתירה. אם מדינת ישראל לא תהיה מדינה דמוקרטית, היא לא תהיה מדינה יהודית, ולהפך, אם מדינת ישראל לא תהיה יהודית, היא לא תהיה דמוקרטית. והדבר הזה
אני חושב שהוא מדבר באמת לכל אדם שרוצה שתהיה פה מדינה יהודית, ולא משנה מאיזה מקום ובאיזה רמה של שמירת מצוות הוא, וזה דבר שנוגע בבסיס של הקיום המשותף שלנו כאן. שמחה, עד כמה דווקא בגלל הנושא של תיקון מערכת המשפט, עד כמה אתה חושש מזיופים בבחירות נגדכם? תראה, אני חושש מזיופים בבחירות בכלל. זה נושא שאני עסקתי בו גם במסגרת המשרד שלי במרבות, וגם התפרסמה הכתבה עכשיו אצל קלמן ליבסקין במעריב, התפרסם תחקיר על התיק שמתנהל כבר מאז הבחירות לכנסת ה-21. אני מאוד... כן, אגב, אני רק חייב לציין בסוגריים, רוטמן, שהפרסום הזה היה של הלל ביטון רוזן לפני חודשיים בערוץ 20, אבל בוא נמשיך. כן, לא, על עצם קיום התיק, התיק מוכר בוודאי מקודם, אבל אני אומר, שם הוא ירד לפרטים והראה בדיוק איך זה, בוודאי, בוודאי, מה שקרדיט מגיע, קרדיט מגיע. אני אומר, שם הוא ירד ממש לפרטים והראה איך מסרו מידע לצערי, מידע לא נכון לבית משפט, שזה כבר באמת דרגה מאוד מאוד קשה. אבל אני אומר, הזיופים בבחירות הם סכנה והם חשש בכל העולם, ואנחנו רואים גם בישראל, דווקא בישראל, ברוך השם, השיטה, בין היתר בזכות השינויים שכן הוכנסו בעקבות אותו תיק שאנחנו מנהלים, חבר הכנסת עמית הלוי מהליכוד, ואני כעורך הדין שלו כבר כמה זמן, הוכנסו שינויים שיקשו קצת יותר על הזיופים. עדיין יש חשש, ובעיקר יש חשש שבגלל אידיאולוגיות מסוימות, הזיופים יעבדו לכיוון מסוים. אנחנו יודעים שבגלל כל מיני טענות וחששות, לא חקרו חששות לזיופים שהיו במגזר הערבי בסבב הראשון, פשוט לא חקרו אותם כמו שצריך. וזה דבר, האכיפה הסלקטיבית יותר מטרידה אותי. אבל באמת בשביל זה צריך כמה שיותר אנשים שיתנדבו גם למטות יום הבחירות, שישבו כמשקיפים בקלפיות מטעם המפלגות הציוניות, שישגיחו שלא גונבים לנו את הבחירות. בסופו של דבר האחריות על שמירת טוהר הבחירות נמצאת במדינת ישראל על המפלגות. אפשר הכל לנסות לעשות, אבל אם יושב משקיף בכל קלפי ומשגיח ורואה, הדברים האלו נמנעים, ובאמת יש צריך מתנדבים לדברים האלו, וצריך, ויש ארגונים וגופים שזה מה שהם עושים. כן. תראה, פוליטית, אם נדבר רגע פוליטית, המלחמה החיצונית שלכם לפחות היא בעיקר מול ימינה, אנחנו רואים את זה גם בתקשורת כל הזמן וברשתות, אבל למעשה אתם מקבלים מנדטים גם מג'ימל, גם מהחרדים, גם המקומות האלה, נכון? למרות שאתם נזרים לא לגעת שם. שוב, תראה, אני אומר, הקו שאמרתי במענה לשאלתך הקודמת הוא אותו קו. אנחנו לא במלחמה, א', אנחנו לא במלחמה עם אף אחד, בטח לא עם ימינה, אנחנו לא במלחמה עם אף אחד, אנחנו פשוט אומרים דבר מאוד פשוט. אנחנו רוצים ממשלת ימין. אנחנו המפלגה היחידה, אגב, היחידה, לצערי היחידה, אני של שוק חופשי, אני מאוד מאוד אוהב תחרות. אבל לצערי אין אף מפלגה שאומרת, אנחנו זה נשב רק בממשלת ימין. אפילו... שס, אפילו שס. אפילו הליכוד שס. שמאוד רוצה. אפילו הליכוד שמאוד רוצה. אתם ושס. שס, נכון, גם שס. אבל אפילו הליכוד שמאוד מאוד רוצה ממשלת ימין, אנחנו רואים שהיום יש ממשלה מיוצאים שונים, לא צריך להיכנס עכשיו לביקוחים, יש ממשלה בראשות הליכוד שאיננה ממשלת ימין, אני לא חושב שיש מישהו שיתווכח על זה. אז לכן אנחנו המפלגה היחידה, ואנחנו המאבק שלנו זה להגיד לאנשים, חברים, אם אתם רוצים 100% הציונות הדתית, 100% ימין, יש רק מפלגה אחת שאתם יכולים להצביע אליה. ואתה אומר, אתה קורא לזה מאבק מול ימין, אני קורא לזה מאבק למען הדרך, למען הערכים. אנחנו לא נאבקים באף אחד, אנחנו נאבקים למען משהו. אנחנו נאבקים כדי שסוף סוף תהיה לנו מדינה יהודית. יש פה באמת, תדמיינו סיטואציה. יכול להיות פה אחרי הבחירות ממשלה עם 80 חברי כנסת של ימין. והדבר היחיד שעוצר את הדבר הזה זה המריבות הטיפשיות האלו, זה רוצה להיות ראש ממשלה, זה נעלה שלא נתנו לו תפקיד. זה אומר, חלס. יש עוד דברים, אתה יודע, יש גם את הקינה ואת השנאה, אנחנו רואים את זה אצל ליברמן, הרי המנדטים שלו חצי מהם לפחות זה ימין. אז אנחנו מנסים להתנתק מזה, ואנחנו אומרים, אם חשוב לכם אידיאולוגיית ימין, אם חשוב לכם הדרך, אם חשובים לכם ערכי הציונות הדתית, תפסיקו. תגידו, אנחנו נלך לממשלת ימין. אמירה פשוטה, ברורה, שתחדד לכולם בדיוק איפה אנחנו נמצאים, לאן אנחנו הולכים. אפשר לבנות התיישבויות חדשות בארץ ישראל. איך אפשר לעשות את זה עם מפלגת העבודה בקואליציה, עם יאיר לפיד, שרוצה לפנות 80-90 אלף מתנחלים מהבית? איך אפשר? אני לא מצליח להבין. אתה יודע, אני חושב שגם אם מישהו עכשיו ישנה לפני הבחירות את העמדות שלו, זה יראה נורא בעייתי, כי אתה יודע, כאילו, כבר איפה האמינות, אבל...
תשמע, אתה מדבר אידיאולוגיה וזה נכון, ואתם מדברים אידיאולוגיה זה נכון, אבל בסופו של דבר כולנו חיים בטראומת מועד א', שבו שתי מפלגות, בעצם הימין החדש והבית היהודי התחרו על אותם קולות של ציונות דתית, ואחת לא עברה את אחוז החסימה. הטראומה הזאת עדיין קיימת, והיא קיימת אגב לא רק אצלכם, גם בימינה. א', בסיבוב א', היו שתי מפלגות שהתחרו על קולות הציונות הדתית שלא עברו את אחוז החסימה, זה היה גם נפתלי בנט וגם פייגלין, להזכירך, שהם לא עברו, וממולם עמד איחוד מפלגות הימין. פייגלין טוען שלא, אבל בסדר. הקלפיות אומרות אחרת. אבל זה לגבי הרבה מאוד מהקולות של פייגלין הגיעו מהציונות הדתית. אבל... ולכן אנחנו בתרחיש קצת שונה. אז אני אומר, כרגע אני שומע, יש רק מפלגה אחת שמתחרה על קולות הציונות הדתית, אני לא יודע על מה אתה מדבר. יש מישהו שאומר, אני רוצה להיות ראש ממשלה, זה ויכוח אחר וזה דיון אחר, אבל לקולות הציונות הדתית, סליחה שאני אומר, כאילו, אנשים מתלבטים את מי להכניס לכנסת כמייצג של ערכי הציונות הדתית, הימין האידיאולוגי, את אורית סטרוק או את סטלה ויינשטיין, כאילו, על מה אנחנו מדברים פה? סליחה, אני לא אוהב להזכיר שמות. אבל זה פשוט, כאילו, זה לא, זה דבר הגיוני. יש בן אדם שיש לו פרויקט, הוא אומר מה הוא, לא צריך לשקר בשבילו, ולא צריך להגיד בשבילו דברים, הוא אומר, לא קורונה לא מעניין, אני רוצה להיות ראש ממשלה, אני אקים ממשלה עם העבודה ועם מרת. עם כל הכבוד, זה לא אחרי הציונות הדתית. כלומר, אפשר להגיד הכל, אני אעצור בין הכל. לא רק הציונות הדתית, זה לא ערכי הימין בכלל. זה לא ערכי הימין, זה לא ערכי הציונות הדתית. אז אני אומר, אני לא יודע, יצא למסע ללקט קולות מכחול לבן, אני מאחל לו המון המון בהצלחה, אבל מי שרוצה ימין אידיאולוגי, אין לו הרבה אופציות. כן, אני חייב לומר לך, עורך דין שמחה רוטמן, אני לא אקריא את זה, כי לך אני אראה את זה עוד מתי ארז בהפסקה של הפרסומות, אבל תסתכל על הוואטסאפ שלי כאן ארז אחר כך, הוואטסאפ כאן של התוכנית, ותראה כמה אנשים פשוט עשו מעבר מכאן לשם, לכיוון הציונות הדתית, וחלק אני מכיר כאן את השמות, הם מזוהים במקום מסוים, אני לא רוצה לומר מאיפה לאיפה, אבל יש תנועה וזה מעניין, ולטעמי, לפחות נכון להיום, הציונות הדתית הולכת להיות הפתעת הבחירות, ככה זה נראה לי, אולי נסיים בשמחה, לא? עורך דין שמחה רוטמן, אני יודע. לסיים בשמחה זה תמיד טוב, אני גם תמיד אוהב גם להתחיל בשמחה, וממש, תודה רבה. אז נגיד ככה, מתחיל בשמחה, אומרים לו גמור, ושהכל יהיה בסדר, ו... בעזרת השם שהימין, פעם אחת יהיה באמת ימין. זה מה שאנחנו רוצים. מה כבר ביקשנו? יש לזה התכנות, רק צריך שהיא תמומש. בעזרת השם. תודה רבה, עורך דין שמחה רוטמן. ארז, עוד מעט אנחנו ככה נעבור על הוואטסאפים. זה מדהים, אתה תראה פה שמות. בוא. אפילו אני מופתע כבר מהסיפור הזה, ולדעתי באמת הציונות הדתית הולכת להיות כאן הפתעה. אני מדבר, אתה יודע, אני מדבר בסופו של דבר, לא פרסונלי, אני מדבר על אנשים, אני מדבר על המטרה, על הרצון, על לפני הכל, שהפקקטי האלה בבגץ לא ירסו לנו את המדינה. לפני הכל, עזבו עכשיו הכל. הרי אתה יודע, מדברים על ריבונות, על חיילי צהל, שום דבר לא יכול לקרות עם הגוף הזה. נכון. זה לא משנה מה נדבר, אתה לא יכול להגיד, עכשיו אני רוצה לטפל בקוס הזאת, לעשות לה גרפיקה אחרת. תעשה, אבל אם יגידו לך שאתה לא יכול, אתה לא יכול. אתה צריך לשנות קודם כל את העניין הזה של בגץ. היחידים שמדברים עליהם, על זה זה הם. מה לעשות? לצערי, אני אומר את זה. כל היתר זה ליד. שאלנו כאן את הילד שקד לפני כמה ימים. שאלתי אותה. מנדלבליט. מה הייתה תשובתה? אני אומר לה, אם אתם, אחד כזה צריך להיות בתפקיד או לא, מה הייתה תשובתה? על איזה חוקים הוא עבר בדיוק? על איזה חוקי יסוד הוא עבר? אני במילים אחרות, היה מותר לחקור את ראש הממשלה, הכל בסדר, שיעוף ביבי. זה המילים. אין פה. לא, מה לעם ישראל, אנחנו לא רוצים את האיש הזה. כי, ורוב העם, אז איפה אתם בכל המשחק הזה? איפה אתם בתמונה הזאת? לכן... אתמול אולי טיפה מרץ הזה ככה, הם ניסו להחזיר קצת את העניינים האלה. בואו נצא חברים להפסקון הקצרה, אנחנו מיד נשוב. בוקר טוב ישראל, חזרנו, ואנחנו רוצים לקפוץ לרעננה, שם נמצא... חברנו היקר, פרשננו הצבאי, קובי פינקלר, בוקר טוב. בוקר טוב גם לכם. אז מעבר לנוף היפה מאחוריך, היום היפה והמיוחד והברור הזה, אני רוצה לשאול אותך על הנוף העזתי שלנו, לכיוון רצועת עזה, נושא השלמת המכשול. איך אנחנו עומדים?
אז קודם כל, אנחנו אנשי בשורה הבוקר הזה. לאורך כל התוכנית שמעתי את הדברים היפים ואנשי הבשורות שהיו כאן. ועכשיו אנחנו גם אנשי בשורה מאשר מגיע אלינו מכיוון רצועת עזה. ביום שישי האחרון הושלם שם כל המכשול התת-קרקעי. כלומר, כל 65 קילומטרים סביב רצועת עזה ממופים כבר, והמכשול התת-קרקעי כבר פעיל ועובד. עכשיו ניתן להשלים עוד קטע של כ-20% מהמכשול העילי, שזאת דאגה מאוד משמעותית גם למערכת הביטחון. דאגה כיוון שהתוכנית של החמאס היא קודם כל לפרוץ ולפעול בכל שלב ובכל תנאי מבחינתם. זאת המוכנות שלהם, זאת התוכנית של החמאס, לפעול ולפרוץ או דרך השטח הימי או דרך השטח היבשתי. במקרה הזה, מכיוון שהחלק התחתון, המנהרות, כל הסיפור שלהם, לפחות מהבחינה של צה"ל, תם ונשלם, וזה לא עכשיו בדיקה אקראית, זה לא סיפור שהיה לפני 7 שנים עם פרוץ מלחמת צוק איתם ב-2014, שאז באקראי גילו מנהרות, וגם לאורך כל 5 שנים האחרונות. למעשה בשנה, שנה וחצי האחרונות, צה"ל יודע מראש על כל תוואי של מנהרה, עוקב אחריה, הוא מחליט מתי לפגוע בה, מתי לפוצץ אותה, ולכן החלק הזה מאחורינו. החשש שאמרתי הוא עדיין לא הושלם כל התוואי העילי, ולכן נערכים, ולכן נעשים כל הזמן תרגולים, נעשות כל הזמן פעולות, ובעיקוד מתאמנים לכל תחשיש, למרות שהסבירות לאימות עם החמאס עכשיו היא נמוכה, החמאס לא רוצה בכך, המדינה של הרשות הפלסטינאית, כפי שהם מכנים אותה מבחינתם, מעוניינת עכשיו בדברים אחרים, במילה אחת, הסדרה, אבל אנחנו צריכים להתכונן, ולכן פיקוד הדרום, וכל החטיבות הרלוונטיות, בייחוד לחטיבת גבעתי, עשו בשבוע שעבר עוד תרגיל ועוד תרגיל, ובסופו של דבר, כדי להגיע למוכנות מלאה סביב רצועת עזה. אבל אפשר לומר, קובי, גם על המכשול התת-קרקעי הזה, שגם בנושא הזה אנחנו חלוצים בעולם, מבחינת הטכנולוגיה והפתרון הזה למנהרות, שאפשר לומר שאפילו על חלק מהדברים שם אפילו הוכל הצנזור, אפילו אי אפשר לפרט יותר מדי. כן, אנחנו בהחלט חלוצים בעולם, אין לזה אח ורע בכל העולם. ארצות הברית הגדולה לומדת מאיתנו, גם בגבול ארצות הברית מקסיקו, באותו מקום שנקרא ריו גרנדה אל הנורטה, דל הנורטה, כלומר הנהר הצפוני, הצפון של מקסיקו, גם שם לומדים את הפעילות המוצלחת שלנו, כיצד אנחנו מסוגלים לעצור פעילות שלמה, עם הרבה מאוד טכנולוגיה, עם הרבה מאוד מקצוענות, עם הרבה מאוד ידע, עם שכל ישראלי. תשמע, אני רוצה לומר לך, הייתי עם החבר'ה האלה בשבוע שעבר, לפני כמה חודשים, גם לפני כמה שנים. אתה רואה חבר'ה בני 20, 21, זה הגיל. שהם יושבים כל היום, מפתחים רעיונות, יוצרים רעיונות. ארצות הברית זה מגיע לגיל של 30, 35. הגיל עושה את שלו, היכולת הקוגניטיבית של גיל 20, 21. כל כך יצירתית, שהאמריקאים פשוט באים כל הזמן. בכל ביקור של מפקד בכיר כזה או אחר אמריקאי, הוא תמיד בא ללמוד איך אנחנו עושים את זה. לא הכל כמובן מגלים לו, אבל עצם העובדה שאנחנו באמת, כמו שאמרת, בפריצת דרך עולמית בנושא הזה של המנהרות, הגיע למציאות טובה מאוד. אני זוכר את אותו סיור שעורך היום חבר כנסת, אז בזמנו גם שר ביטחון וחבר כנסת לפני כן, בנט, באזור הזה, והוא מגלה שיש מנהרות, כי מספרים לו על כך שיש מנהרות, ואף אחד באמת לא ידע עליהם. בסופו של דבר היו 35 מנהרות, היום אנחנו במציאות אחרת לחלוטין. כן, מה קורה בצפון בנושא הזה? הרי גם בצפון יש את אותה בעיה, מקימים שם גם את אותו מערך? לא, שם נפתרה כל הבעיה. שם אפשר לומר בצורה ודאית, אין יותר מנהרות בגבול הצפון. גם החיזבאללה הבין שזה דבר שלא משתלם, לא כלכלית ולא מעשית ולא תדמיתית, אבל האדמה שם היא הרבה יותר קשה. כלומר, לחצוב באדמת לבנון, לא שזה בלתי אפשרי, ראינו את אותם 6 מנהרות שכן נחצבו שם מכיוון לבנון לשטח ישראל, כולם נתפסו על ידי צה"ל, כולם תפוסות היום בידי מערכת הביטחון. צה"ל עוקב שם, יש שם גם שם כמובן נמצאים בתוך האדמה, אבל שם הרבה יותר קל לעשות פעילות של המכשור הזה. למעשה, בתשובה לשאלתך, רק אני יכול להגיד
בהתאם למגבלות הצנזורה, גם שם הותמנו אי אלו אמצעים כדי שנוכל לבדוק אותם, וכל האמצעים הללו עוברו מרצועת עזה. בכלל, בכל הסיפור של החשיפת המנהרות באזור הצפון, לקחו את החבר'ה שהיו בדרום והעלו אותם צפונה כדי שיחשפו את המנהרות, ואכן פעלו ומצאו את כל המנהרות שם בגבול הצפון. וקובי, ברשותך ממש בקצרה מאוד על הנושא הזה של לוחם הקומנדו, עוד פרשה בצהל? כן, תשמע, כאן מסתכלים על שני כיוונים. מצד אחד, צהל הרשמי עומד שהחייל פעל בצורה נכונה ונאבק, אבל כאשר אתה שומע את הדברים של מפקד גדוד אגוז, גנלוף עין, למרות שהוא מתנצל על הדברים, ודובר צהל בהודעה מאוד חריגה אומר, לא היית צריך לפעול ככה, לא נכון היה לפעול. בסופו של דבר, ישנו קשל כאן. החיילים כאן, לא, החייל הזה כאן, לא פעל בצורה נכונה, לא עבד בצורה נכונה, וגם המפקדים שלו, עצם זה שנתנו לו לעשות ניווט עם מחסנית בחוץ, זה כבר לקונה. שלא צריכה הייתה להיות, ויבדקו אותה. אני לא חושב שנכון היום לשפוט את החייל, ולא את המפקדים מסביב, כי עדיין לא נגמרה כל החקירה בנושא הזה, אבל בהחלט עוד פרשה שמעיבה. אבל יכול להיות שדווקא מתוך החושך הזה יצא האור, כאן ילמדו לקחים וילמדו את כל הנהלים, איך מטפלים בחיילים כאלה. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, תמיד כיף לשמוע אותך, תודה רבה, והמשך בוקר שקט. תודה רבה, בוקר טוב. בוקר טוב. טוב חברים, אנחנו נצא להפסקונת קצרה, אחריה אלי ציפורי, יש לנו דברים מעניינים, תמיד מעניין כאן, לא? אנחנו חוזרים. בוקר טוב ישראל, חזרנו ובוקר טוב לחברנו יקר ופרשננו הנפלא אלי ציפורי, בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב, אלי. עוד אדם רגוע, גם אלי הוא אדם רגוע. אנחנו היום עוסקים באנשים רגועים, אמרנו ניר ברקת רגוע, אוחנה רגוע, וגם אלי ציפורי רגוע. עוד רגוע. אלי, כתבת כך, ואני מקריא מהפייס שלך, מהפייסבוק שלך. שלמה פילבר מוטט, שוב ושוב לליד בן ארי, תפרו נתניהו תיק, וגם תפרתם תיק נגדי. תעשה לנו סדר בבקשה. כן, לפני שאני אעשה סדר, אני חייב להגיד משהו כלכלי. היום נפתח המשק, ואף אחד לא מדבר על העניין הזה הבא. חוץ מאיתנו כמובן, אנחנו פה רחבנו המון, כן. פתיחת המשק שווה עשרות, לדעתי עשרות מיליארדים בצמיחה העתידית, כי מהרגע הזה, והנתונים התבטאו בסטטיסטיקה, וארז יודע את זה הרבה יותר מאוחר, עוד חודש וחודשיים, אנחנו נראה צמיחה מואצת, היא שווה עשרות מיליארדים, כמובן שאף אחד לא ידבר, זה בהשוואה למדינות אחרות. אנחנו נראה את זה... אתם יכולים להרחיב, אין לי בעיה כמובן, כן, תרחיבו. אלי, כן, אם אפשר רגע. אז כן, אתמול שלמה פילבר, אני מחבר את זה גם לפייסבוק שלך, שלמה פילבר שאל אם מישהו יודע בכמה כסף מדובר, עניתי לו שבנק ישראל מדבר על 37 מיליארד שקלים רק כתוצאה מהחיסונים המהירים. בנק ישראל לדעתי כשהוא אמר את זה הוא עדיין לא העריך כמה מהירים יהיו החיסונים, וגם תרחיש חיסון איתי זה תרחיש שהרבה מדינות בעולם מתות להיות בו בכלל, מה שאנחנו כבר לא רואים. אז אני להערכתי זה לפחות 50 מיליארד, להערכתי. כן, זו הערכה, זו הערכה שלי, אבל אף אחד לא ידבר. זו התרומה של למעשה נתניהו בהבאת החיסונים למשק הישראלי. אחרי זה ידברו על, אתה יודע, כמה עשרות מיליונים ש... או כמה עולות הבחירות שהם גרמו להן גם. כמה עולות הבחירות, או כמה עולים החיסונים, באמת, איפה פרופורציה של אנשים האלה? כן, ואם חזרנו לפילבר, כן. זה דבר חשוב מאוד. עכשיו לעניין בן ארי. מה שקורה עם פילבר בחודשים האחרונים, וביתר סט בחודש-חודשיים האחרונים, הוא פשוט אומר לפרקליטות, לא רק שתפרתם תיק נגד נתניהו, אתם תפרתם תיק נגדי. כי מה קרה מאז ההסדר טיעון שלו, שהוא הורחק לצמיתות מהשירות הציבורי? האנשים שהיו מעורבים בעבירה לכאורה, שהוא היה מושם בה, כמו אלי קמיר, היועץ של בזק, כמו סטלה אנדלר, המנכ"לית לשעבר, יצאו בלא כלום. סטלה אנדלר יצא באכיפה מנהלית, אלי קמיר יצא בלא כלום, לא הוגש נגדם
כתב אישום, זאת אומרת שהעבירה עליה, פילבר, אני אגיד, נפחת כדי להפליל את נתניהו, לא קיימת למעשה. יש הסדר טיעון, אבל היא לא קיימת. זה פשוט עובדה מדהימה. והוא אומר להם את זה. הוא אומר גם בצדצים שלו, והוא צודק. כל המעורבים יצאו נקיים, ואף אחד לא מדווח על זה בתקשורת. המשמעות, אני נקי. הוא אומר, הוא לא אומר את זה במילים האלה, אבל הוא אומר, אני כן. והמעורבים איתי בעבירה יצאו נקיים, אז מה המשמעות? אני נקי. הדבר השני, שהוא ידיין עם אביעד גליקן, זה באמת היה שבוע שעבר שיח מדהים, הוא אמר לו דבר כזה, העדות שלי מחזיקה 2,000 עמודים, אתה דרוקר, הוא התכוון, לקחתם קטע מאוד מגמתי וטיווחתם אותו לציבור, ואחרי זה גליקמן מנסה לדלות ממנו בצורה לא חוקית לדעתי, האם העדות שלו תהיה שונה מהעדות במשטרה, והוא אומר לו תמתין לסוף ואתה מטריד אותי. אז הוא, אתה יודע, גליקמן בשיא התמימותו, טיפשותו למעשה, אומר לו מה, אסור לי לשאול עד מדינה לעדותו, עד מרכזי, ברור שאסור לך לשאול, אבל ככה, אתה יודע, ככה מתנהלת המערכה גם נגד נתניהו וגם נגד פילבר. פילבר אומר להם, רבותיי, אני עשיתי את הדברים שלי בצורה מקצועית, ואני גם צדקתי לאורך כל הדרך, אפרופו המתווה סיבים אופטיים, אפרופו עיבוד 50 מיליארד שקל שהוא אומר כל הזמן, בגלל הפקידים, המשק איבד כושר צמיחה של 50 מיליארד שקל, כיוון שהוא עיכב, הפקידים עיכבו את כל המתווה והרפורמות שאני רציתי ליישם, והפכו אותי למושחת בגלל כביכול הקשרים שלי עם נתניהו, של נתניהו עם אלוביץ', וכל זה באמת, זה מסתכם למילה אחת, הלכו עליו אימים. על פילבר הלכו עליו אימים. עכשיו תראו, פילבר בחור מאוד חכם ומתוחכם. הוא לא ייסוג כביכול, הוא לא ייסוג טוטלית מהעדות שלו, אבל העדות שלו, ואני נחשפתי לחלקים רחבים ממנה, יש הרבה גוונים. הגוון הבולט זה אני עשיתי את כל הדברים שלי בצורה מקצועית, נאמן למקצועיות שלי, עשיתי את הדברים בשביל האינטרס הציבורי ואחרים לא, והוא צודק. כל השאר זה אותה פגישה שהפכו אותה ללב העניין, אותה פגישה עם נתניהו, עם התנועת יד, הורדת מחירים שהיא לא רלוונטית בכלל. זה, אני אומר לכם שזוטי הזוטות, שהוא יעלה על דוכן העדים, אני משוכנע שיתברר ששלמה פילבר הוא יותר עד הגנה מעד תביעה, וזה יהיה דרמה, לא רק ההצגה הכי טובה בעיר, זאת תהיה דרמה הכי גדולה, כי שלמה פילבר וגם ניר חפץ, שני עד המדינה המרכזיים בתיק 4000, לא ממש נתנו לפרקליטות איזשהו אקדח מעשן או ראיית זהב, כן. לא נתנו להם, פשוט לא נתנו להם, וזה כן. דבר שהולך ומתברר, מהציוצים שלו, הוא לא רק אומר, אני צדקתי והפקידים טעו, הוא אומר, מי שצריך לשבת על ספסל הנאשמים, זה הפקידים. כשהוא אומר הפקידים, הוא מתכוון לפקידי משרד מבקר המדינה, פקידי משרד התקשורת וגם פקידי משרד האוצר. ועכשיו אני רוצה להחזיר אתכם לעדות שלו. זה דבר שלא בא לידי ביטוי בתקשורת. מה שפילבר אמר, שזה דבר ידוע בברנז'ה התקשורתית, מי שהפעיל לחץ ענק, מסיבי ומשמעותי על ההחלטות שלו, הייתה חברת פרטנר. חברת פרטנר הייתה אז בשליטת המיליארדר חיים סבן, מתנגד לנתניהו. נציגי סבן, כך לפי טענתו בתקשורת, הפעילו, איך הוא קורא לזה? בריונות של איומים. אמרו לו, אם אתה תעביר רפורמה מסוימת שכביכול מטיבה לבזק, אנחנו לא נאפשר לנתניהו, זה היה אז הבחירות של בחירות לנשיאות ארצות הברית, אנחנו לא נאפשר לנתניהו להיפגש עם הילרי קלינטון. אז זה לא רלוונטי, כי טראמפ ניצח אז, והוא מתאר את זה שהם עמדו מולו באקדחים שלופים. זו אמירה חמורה מאוד, הכיוון הזה בכלל לא נחקר, כלומר כל האיומים האלה שחברת פרטנר ונציגיה על הרגולטורים, כדי שלא יפעילו, לא יישמו רפורמות מסוימות שהן נכונות לציבור,
כל הקו הזה כמובן לא נחקר, ואני מזכיר שוב, זה דבר מאוד משמעותי. מי שעמד בראש, מי שהיה בעל השליטה בחברת פרטנר, זה חיים סבן, מתנגד לנתניהו, והדברים לדעתי מאוד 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 כן. מתחברים לכל העניין הזה של תפירת התיק בתיק 4000. את זה הוא יגיד, אין לי ספק שבכלל הוא יגיד את זה, אין לי ספק שהוא יחזור על אותם דברים שהוא אומר בטוויטר שלו. לגמרי, עוד יהיה מאוד מעניין בעניין יש הזה. יש פה מהפכה ודרמה אמיתית כן. בתיק 4000, צריך לגמרי. להגיד את זה. לגמרי. אלי ציפורי, פרשננו, תודה רבה לך והמשך יום תודה שקט. תודה רבה. אנחנו נצא להפסקונה קצרה, אחרי הארז יש לך חגיגה. חגיגה כלכלית הרגילה שלך. כיף לך, אני הולך להשתעמם. לא בטוח. איזה להשתעמם, אתה בסוף... אה, צוחק, נו. יאללה, כבר חוזרים, הפסקה. ביי. בוקר טוב ישראל, חזרנו ועכשיו לפינה, הפינה של ארץ צדוק ואיציק ישוע. אולי אפשר להפוך את השם משפחה של ישוע לישועה, אנחנו במקום הטוב כבר, קודם כל בוקר טוב איציק. רק שלא תהפוך את השם שלו לאילן. בוקר טוב ארז. זהו ארז, הבמה שלך, יאללה. שלא יהיה אילן ישוע, עדיף איציק ישוע. אין קשר, יאללה. איציק, אהלן. טוב, איציק, תשמע, המשק יום חגיגי היום, השאריות האחרונות של המשק נפתחו, דווקא אלה שרואים אותן. כולם מדברים, אתה יודע, על החלט, שעכשיו קשה להסיק, להביא עובדים והכל, אבל החלט בעצם עבד, לא? תכלס, עד עכשיו הוא עבד. החלט הצליח. מי שאומר את זה, זה המספרים, דוחות של המדינה. כמות המובטלים שציפינו שתהיה משמעותית יותר נמוכה. דה פקטו, כבר אחרי הסגר הראשון, ראינו שהחלט הציל הרבה עסקים והרבה אנשים מלהיות חסרי עבודה. אז הדבר הזה הצליח, עכשיו כמובן צריך לסיים אותו, כמובן חלילה בשום סיטואציה לא להאריך אותו אחרי יוני, כי אנחנו כבר רואים את ההשפעות השליליות שלו. אבל החלט נקודתית, ראינו את זה בדוחות של האוצר, החלט היה צריך על אף הביקורת כולל שלנו, על הרעיון הזה שחלק כסף בחינם לציבור. כן. עכשיו, אני אגב מסכים איתך לגמרי. עכשיו, טוב, המשק נפתח, יש לנו גירעון עצום, ואתה יודע, אנחנו כולם מדברים עכשיו על איך סוגרים את הגירעון, איך סוגרים את הגירעון. בועז פה מוטרד, מה עושים עם הגירעון? זו שאלה טובה, אנחנו בקרוב ל-160 מיליארד, אף אחד לא רוצה עדיין להגיד את המספרים האלה. אנחנו ב-160 מיליארד בערך, אולי קצת יותר, גירעון של הקורונה. אני מזכיר לכם שבתוכנית של בועז עוד לפני שנתיים, דיברנו על התקופה של אחרי כחלון, עוד כחלון הכניס אותנו לגירעון של קרוב ל-50 מיליארד בתוכניות של החלוקת כסף השערוריות, השערורייתיות. ואז בנט אמר שצריך גזירות קשות, עכשיו הוא אומר בכפפית 3 שאפשר לחלק כסף לציבור. טוב, לא יודע, בסדר, הערת ביניים. לחלק כסף לציבור זה תמיד בעייתי, כי בסוף מי שצריך לשלם על זה, זה הציבור עצמו. לכן עכשיו צריך לשאול איפה יש כסף. התשובה פה היא תמיד מאוד פשוטה, אבל איכשהו הפוליטיקאים מספחים את הדבר הזה. כמעט מחצית מתקציב המדינה שלנו, מהמיסים שלנו, הולכים לדבר הזה שנקרא להכיל את החיה הזאת שנקרא את הסקטור הציבורי. הדבר העצום הזה שמתודלק ובאופן אגרסיבי מכניס את היד שלנו לכיס שלנו באמצעות ההסתדרות, זה הכסף הגדול. עכשיו, למדנו במהלך הקורונה שיש חוסר יעילות בסקטור הציבורי. יש שם הרבה תפקידים, גופים שאנחנו לא באמת צריכים. עכשיו, אנחנו לא אומרים לפטר, אבל אנחנו לא אומרים לפטר את האנשים האלה, אבל בהחלט יש שם מקומות לקצץ. הכסף הגדול נמצא שם. בסופו של דבר, המדינה תצטרך ללכת להתייעלות בסקטור הציבורי, כי כמה עוד אפשר להעלות לנו את המיסים בתקופה הקרובה? איפה לא העלו בעשור האחרון? שם. אני מזכיר לכם שבסקטור הציבורי, השכר בעשר השנים האחרונות עלה ב-25%, 25%, ועוד בסקטור הפרטי הריאלי, רק ב-11%. למה זה? והתשובה היא מילה אחת, ההסתדרות, הכוחנות של הוועדים החזקים והשביתות, שמכופפים, עובדים את הפוליטיקאים על הברכיים, והם מוצאים מהם כסף, שזה למעשה כסף שיוצא מהמיסים שלנו, מהכיס שלנו. לכן משם יבוא הכסף, בגדול משם יבוא הכסף. זה, זה כולנו רוצים כמובן, השאלה, אתה יודע, למי את הכוח בסוף לעשות את זה, כי זה מלחמה, צריך להגיד זה מלחמה, אבל צריך גם להגיד, איציק, הצמיחה עצמה מביאה להקטנת הגירעון, נתניהו הוריד את הגירעון מ-2009, מ-74% ל-60% לפני הקורונה,
אנחנו נמצאים ב-75% גירעון, עולים קצת. נתניהו הוכיח שהוא יודע לעשות את זה, הוא עשה את זה באמצעות צמיחה. נגיד בנק ישראל מראה את הצמיחה שהחיסונים יבואו, זה חלק מהעניין. אני מסכים איתך לחלוטין, רק שנתניהו לא מחזיק במשרד האוצר מ-2013. ב-2013, אגב, בין 2009 ל-2013, כשנתניהו דפקטו החזיק את האוצר, הייתה התנהגות מאוד אחראית. מ-2013, ברגע שהגיעו שרי האוצר אחרים, ההתנהגות הייתה מאוד פזרנית, ואתה זוכר את זה. יחסית, באופן תקופה מסוימת, עוד יאיר לפיד שמר טיפה על אחריות עד התוכנית באמת הזויה שלו של מה המתס. אבל זה בדיוק הבעיה, שרי האוצר לא מבינים את הבעיה הזאת, או חושבים שמשרד האוצר הוא מקום לרובין הודים לחלק כסף לציבור על חשבון הציבור, ושם מתחילה הבעיה. כן, זאת אומרת, הליכוד בעצם צריך להחזיק את משרד האוצר בקדנציה הבאה. הוא יהיה בעצם חייב להחזיק את משרד האוצר בקדנציה הבאה, בפרט כשנתניהו אומר שהפרויקט הבא שלו זה הכלכלה. ראש ממשלה צריך להחזיק את משרד האוצר, כל ראש ממשלה שיהיה. אגב, זה מאוד משעשע שדווקא השמאל הישראלי לא אומר מה הוא הולך לעשות בתקופה שאם הוא יהיה בשלטון. אנחנו יודעים שהשמאל הישראלי מאוהב בעלת מיסים. וזה סוגיה שנהדרת לדעתי. השמאל הישראלי בכלל לא מדבר על ההתמודדות שלו עם הקורונה. וחבל, אנחנו רוצים לשמוע איך הם מציעים, מה הם מציעים. עכשיו, הם נמצאים בסיטואציה מאוד מאוד קשה. להעלות מיסים זה דבר מאוד מאוד קשה. השאלה, מאיפה תמביא את הכסף? השמאל הישראלי לא רוצה הרי לגעת בפרה הקדושה שלהם, בהסתדרות, בסקטור הציבורי השמן, בוועדי העובדים. וזה הבעיה, ואותם צריך לשאול את השאלות האלה. כי לא נראה לי מעמד הביניים שמצביע להם מאזור המרכז במיוחד, שמשלם את רוב המיסים, ייהנה לשמוע את התשובות שלהם. אגב, בימין אנחנו שומעים את אותם טיעונים טובים, אידיאולוגיה טובה, אבל לצערי הם לא כל כך מגשימים אותם. איציק ישוע, תענוג לשמוע אותך כרגיל, תודה רבה לך. תודה רבה. המשך יום, שקט. ארז, בשניות האחרונות, כיף לחזור לשגרה. שהחיינו, אנחנו יוצאים... הולכים לקפה בחוץ עכשיו? בוודאי שהולכים לקפה בחוץ. בוודאי. מה השאלה? לא בחוץ, בפנים. בפנים. בתוך בית קפה, יש פה ממול כאן, וחוב עצמאות של קריית אתא, מלא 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 בתי קפה. תודה רבה חברים, תודה רבה לכל מי שהיה איתנו, המשך צפי המנה, יום טוב, נפלא, ערב אני שם, יושב תל קיסריה, עוד מלא דברים בערוץ היפה והנפלא שלנו. ביי ביי. בוקר טוב.